אני התחלתי שידור. בקיצור, לנו שיחה על דברים ממש טכניים, וכל מיני רעיונות מטורפים, לא הבנתי כלום בכלל הטכני, ניסיתי להבין איך עושים מזה את הכסף. אני אספר לך. טוב, אנחנו התחלנו בשידור, אתה מקוטע קצת, דרך אגב. זהו, אני, את האמת, אני... אתה מקוטע. אתה גם, התמונה שלך הייתה מקוטע טיפה. תנסה שנייה להתחבר שוב. תצא ותתחבר. אלן, שלום לכולם. אתה מקוטע. תתחבר, תצא. שלום לכולם, אנחנו פה בחתוך פרק מספר 2, אנחנו מיד מתחילים. עשינו פרט. מיד מתחילים. בואו נראה, אנחנו בחמישה בשידור. עוד שנייה החתוך שוב התחבר לנו. יש לכם, אני עכשיו אשתף פה קצת, אנחנו נתחיל עוד איזה, לא יודע, 5-10 דקות, ומתיים אשתף את זה וישלח לרשימת תפוצה. בואו נראה איך זה נראה רק בקבוצה. היום הולך להיות ממש מעניין, ואני הולך לחלק היום מתנה שווה ביותר, שאנשים משלמים עליה מלא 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 כסף. איפה השידור? הנה השידור פה. אחלה, יש לכם לינק, אם אתם רואים, בתיאור של הפוסט, יש לכם לינק לסטימית, ואתם יכולים שם להיכנס, וגם לראות את כל הסילבוס, ואז להיכנס לאתר, כי משום האתר שלי כתוב שזה ספאם בפייסבוק, ובאתר עצמו אתם יכולים באתר עצמו אתם יכולים לראות בכלל את הכל, כולל לינקים. אני רואה שנראה את זה. בואו נראה, חתוך חזר לנו. אתם מוזמנים לשתף מי שרוצה. חתוך, אתה איתנו? אני איתכם. או, עכשיו שומעים טוב. מה שלומך? שומעים טוב, מצוין. מה שלומך? השבוע לא היה, הרבה דברים ללמוד. יהיה זקן היום? אין זקן היום. אין זקן. שלום החתיך. דרך אגב, תגידו לי אם אתם שומעים אותי טוב, דבר שנייה חתוך. כן, כן, שומעים אותך עכשיו מצוין. אתה, ואתך אותו גם שומעים טוב? אותי אתה שומע בסדר? כן, אותך אני שומע סבבה. עכשיו אתה... כן, עכשיו אתה, אם אתה היית קצת מקוטע, אבל יהיה בסדר. נקווה שזה יסתדר. אחלה, טוב, תנו לי 5 דקות, אתה תספר בינתיים איך היה השבוע, ואני אשתף. אז היה ככה לא קל, אתם שומעים אותי? אני שומע לך טיפה מקוטע. שומעים מצוין, אז תמשיך. ככה למדתי המון דברים חדשים, דברים שלא הכרתי. שיתפתי את זה גם בסטימית, העליתי פוסט של כל הדברים שעברתי אליהם ושהכרתי. כל העניין של הטרלו נראה לי, המערכת מה נראית לי, להשתמש בה, ולא רק לצורכי החתוך, נגיד את זה ככה. אוקיי. יודמי גם עברתי, יש שם המון דברים, יש קורסים יותר דולר, אבל ראיתי שיש במלא מקומות באינטרנט שאפשר למצוא הנחות לקורסים ודברים כאלה, וגם יודמי עצמו יש להם שם כל הזמן הנחות, אז אם אתם רואים שאיזה שיסטם ובא לכם לקנות להם, כי את ההנחה דומה עוד הפעם, אם לא יותר טובה. דרך אגב, ביודמי אין סיבה לקנות קורס ביותר מ-20 דולר, כאילו. רוב הקורסים אתה יכול להשיג הנחה ב-20 דולר, אם אתה רושם נגיד קוד קופון יודמי, תמיד תמצא איזה קוד קופון ל-20 דולר מקסימום. זה החוק ביודמי. יש שם גם אם הם כותבים שאנחנו קצת מקוטעים. אתה מקוטע קצת נראה לי, אני לא יודע אם אני נשמע מקוטע. מי מקוטע דרך אגב? אני דווקא שומע אותך מקוטע. באמת?
כן. נקווה שזה יסתדר בדקות הקרובות לפני שנתחיל. בוא תמשיך לדבר, קצת מקוטע. קצת מקוטע, חתוך מקצת מקוטע. תנסה שנייה מהאינטרנט השני. כן, תנסה שנייה מהאינטרנט השני, כי אתה גם התנועה שלך, שאתה זז, אני כאילו רואה קצת מקוטע. תנסה לו... אני שנייה, חכה שנייה. תישאר פה, חכה שנייה. איך עכשיו שומעים? בוא דבר. שומע אותי? עכשיו אני שומע אותך טוב. או, נראה לי... שומעים אותי, ברור. אותך עכשיו שומעים טוב. מה זה היה? פתרנו את הבעיה של המקוטע. לא יודע מה זה היה. זה היה נראה לי... לא יודע מה זה היה. שתי דקות מתחילים. אני רק שולח דבר אחרון לרשימת תפוצה של הפייסבוק. ואנחנו נתחיל. מיד מתחיל. בינתיים אני ככה מה עושיתי, וגם קצת שאלות שהיו לי. עברתי על כל התארים של התוכניות שותפים, לא נרשמתי אליהם, אבל עברתי עליהם מלא, ותכלס אני לא ידעתי איך להתחיל את זה בכלל. אני אסביר לך למה. Okay. יש באינטרנט, ככה חקרתי בעצם על קורסים ישראלים, יש הרבה קורסים ויש שלושה אנשים עיקריים שעושים אותם. יש את ברנרד, שראיתי גם את ההרצאה שהייתה לך איתו, יש okay. את אדר שוח, שזה איזשהו ילד בן שנייה, okay. שהוא מפרסם כבר המון זמן. עכשיו אני בתור מישהו שאתה יודע, פעם ראשונה נחשף לזה, לא מכיר את זה, אני אפילו לא יודע למי מהם ללכת בעצם מבחינת העניין, אני לא יודע מי מהם באמת מרוויח משיווק שותפים, ואולי שלושתם בעצם מרוויחים רק ממחיר. איך אני יכול לבדוק את זה? יש איזה דרך? קודם כל, אני די בטוח שכולם מרוויחים משיווק שותפים, מה שכן, הם גם מרוויחים מקורסים. מה שבעיקרון צריך לבדוק, קודם כל לבדוק, אתה יכול לבדוק מי עשה את הקורס, ואתה יכול להגיע לאלו שעשו את הקורס, ולבדוק עם שלושה אנשים איך היה. סתם, מי שבכלל מתעניין בלעשות קורסים בתשלום, הוא יכול לבדוק עם שלושה אנשים איך היה. ואז הוא יכול להבין, כאילו אחד יגיד, שמע, זה סתם, הוא שולח וידאוים, בכלל לא קשור, נתן לרנות כלליים, לא שווה. אתה, מה שהכי חשוב בכל קורס, בכל דבר, זה שיהיה לך בסוף גם תמיכה, כי זה מה שחשוב לאורך זמן. הידע גם ככה קיים באינטרנט, אתה לא צריך קורס לזה. אוקיי? נכון. הידע ממש, הידע ממש קיים. טוב, שלחתי, סטים, יש אפשרות לשדר דרך סטים, שומעים מעולה. טוב, אנחנו התחלנו רשמית, אז אנחנו כבר עם 20 איש בשידור, נעים מאוד לכולה, נעים מאוד. מי שרוצה מוזמן לשתף, מי שלא, לא חייב. שאלת לגבי הקורסים, איך אפשר לדעת שזה קורס טוב או לא? אז א', כן. אתה לא יכול כל כך לדעת בהתחלה, כי אתה לא מבין כלום מהשיווק עצמו, כי השיווק עצמו זה שיווק. ואז אתה רואה, בוא תעשה ככה וככה, אתה לא באמת מבין. גם האיכות של השיווק לא תמיד קשורה לאיכות של הקורס. אוקיי? לפעמים זה ההפך. שמעת? מסכים איתך. אמרת שאני יכול בעצם להגיע לאנשים שעשו את הקורס עכשיו, זה גם, איך אני מגיע לאנשים שעשו את הקורס, איך אני בכלל יודע שזה אנשים באמת אמיתיים שבאו קנו את הקורס ולא חברים של צורך אנשים. אז קודם כל כמו שאתה... שאלו לשווק את הקורס. אז זה די דומה לכמו שאתה הולך ללמוד באיזו אוניברסיטה או בכל דבר. אם אתה כבר הולך להשקיע כמה אלפי שקלים, אז כדאי מאוד שתעשה סקר שוק די רחב, קודם כל בכלל זה מעניין, אתה יודע, כל התחום הזה, אז זה לגמרי ככה, אין לך דרך אחרת לדעת, כי כל העניין של השיווק הוא נורא נורא מטעה, אז זה באמת הדרך הכי, הכי טובה לדעת, ובלי קשר, כל תחום, אוקיי? כל תחום, ומי שפה יודע אנגלית, אם אתה לוקח קורס ביודמי ב-$20,
לרוב הוא לא, הוא לא יותר טוב מקורס בעברית. מי שאין לו בעיה באנגלית יכול לקחת הכל מיודמי. אני כאילו לא רוצה לפגוע בפרנסה של אנשים בארץ, אבל הקורסים הטובים ביודמי של אפיליאט, הם לא נופלים מהקורסים בארץ. אוקיי? שם פשוט אין תמיכה. זה ההבדל. אבל ההבדל בין 20 דולר לאלפי שקלים הוא די גדול. סבבה? כן. ואז אחרי שאתה לוקח את הקורס ביודמי, אני יכול להבטיח לך שאתה כבר לא תצטרך יותר מדי, כי אתה כבר תתחיל לעשות דברים, ותכלס לומדים תוך כדי עשייה בכל דבר. זה הדרך הכי טובה ללמוד, כן. ואחרי שיש לך את הבסיס. אנחנו נעבור פה על, על אפיליאט גם, ואולי גם ברנרד, אני אדבר איתו, שיבוא יצטרף לזה חצי שעה בשידור, לעשות לנו סוג של הדרכה על אפיליאט. ואתם תראו, אתם תראו גם איך אני עושה אפיליאט. היום, היום אני עושה אפיליאט ממש ממש ענק. אני יכול לעשות, נהיה לי את, אף אחד לא עשה את זה בארץ, נהיה לי. כל מי שעכשיו צופה היום בשידור, הולך להיות אפיליאט שלי למה שאני הולך לעשות, כי הבנתי שאנשים אוהבים לשלם, הם לא אוהבים לקבל בחינם. נגיד עכשיו יש לנו פה 26 איש בשידור, ותחשוב את הקורסים עושים אלפי אנשים בתשלום, ומה שאני מלמד הוא לדעתי יותר טוב ממה שהם עושים בקורסים, אבל אין מה לעשות, אנשים אוהבים לשלם, אוהבים להתחייב. אז אני הולך לעשות, כל מי שפה הולך לקבל את זה בחינם, ואני הולך לעלות את הקורס הזה בתשלום, זה יהיה קצת קטע מצחיק. כל מי שעכשיו יראה את זה, יראה את השידור, יקבל בחינם את הקורס, תמורת משהו, וכל מי שלא רואה, הולך לשלם $1,000. ואתה תופתע כמה אנשים יסכימו לשלם $1,000, למרות שזה היה בחינם. סבבה? זה יהיה סוג... מעניין. זה יהיה מעניין. מה עוד? אז זה לקבל הקורסים, מה עוד היה השבוע? זהו, זה ככה חשבתי, עוד משהו שצץ לי כזה, שגם לגבי הקורסים, כי ראיתי המון את ברנרד, גם אתה המלצת הרבה לראות, יש לו בעצם ביוטיוב הרבה סרטונים, והוא נותן באמת המון חומר בחינם כאילו בסרטונים, וגם אם לא הולכים לשיווק שותף לקידום, כאילו אפשר להשתמש באמת מלא ידע שאפשר ללמוד, אז ככה, ראיתי המון סרטונים גם השבוע, אבל אחד הדברים שחשבתי את כל הדברים בעצם, כדי לעשות סרטונים ולפרסם דברים, הרי גוגל אני יודע שאי אפשר סתם ככה לקחת, כן יש זכויות יוצרים. יש אתרים שבחינם, יש איזה אתרים מומלצים או משהו כזה? אתרים... מאיפה בעצם לקחת חומר לסרטונים? חומר לסרטונים? מה זאת אומרת חומר לסרטונים? נגיד תמונות. אתה לא יכול לקחת סתם תמונה מגוגל. אז קודם כל מי שרוצה לדעת תמונות בחינם, סתם אני אשים את זה, כי זה הולך להיות חלק מהקורס. עכשיו אני אשים לינק לזה. זה אתר של תמונות בחינם, שהן זכויות יוצרים פתוחות. אני אשים את זה עכשיו בתור תגובה. הנה, קחו מתנה ממני. זה אתר שאפשר לקחת תמונות בחינם לכל העניין של הזכויות יוצרים. סבבה? Free Images, אתר מאוד גדול. אני הולך לדבר, מה שאני הולך לעשות היום, אני קצת, זה גם ייגע ביוטיוב, אוקיי? היום אנחנו הולכים לעשות בעיקר את התחום של אפליקציות, אבל אנחנו יהיה משהו מסודר לגבי התחום של יוטיוב, ואיך לקדם שם. זה מה שיהיה קטע מסודר. בוא נראה איזה, שאטרסטוק זה לא בחינם. חני, אנחנו משלמים על שאטרסטוק, את לא יודעת את זה. יכול להיות. שאטרסטוק זה יקר. שאטרסטוק זה $250 לחודש. לא כל אחד יכול לשלוט את עצמו. כן, לא כל אחד יכול לשלוט את עצמו שאטרסטוק. מה עוד לשאול לפני שנתחיל? כן. ככה, ממה שראיתי בסרטונים של ברנרד, מה שמאוד עוזר לו לקדם בעצם שהוא כבר בנשב. האם לפני שאני מתחיל לפרסם, אני יכול להתחיל לפרסם בלי שם, או שקודם יש... צורך לבנות איזשהו שם, ואז בעצם למכור. כי מאוד קשה, הבנתי, למכור לפני שיש לך שם. אז קודם כל אפשר גם בלי שם, כי יש אנשים סתם מחפשים מידע, והיום אנחנו הולכים לדבר על בניית מותג, אז גם אנחנו נדבר על בניית מותג, ואיך עושים את זה נכון. חני כתבה, $250, מזל שאתה בעלי. לא, אנחנו משתמשים בשאטרסטוק לכל מיני דברים. שיש לי מנוי לזה. יש שם לא רק תמונות, עוד דברים? לא הבנתי? יש שם חוץ מתמונות עוד דברים ש... שאטרסטוק? לא. לא. לא.
כן. זה אתר הכי גדול לתמונות איכותיות, וזה 750 תמונות ב-$250 דולר. אם תרצו, אחרי נשים לכם לינק אפיליאט, אני אעשה לכם קצת כסף, מי שרוצה. אבל אני לא חושב שמישהו פה יעשה לזה מנוי, כי אין סיבה. סבבה? כן, לא בהתחלה. לא בהתחלה, אין סיבה. אני משתמש לזה פשוט לאפליקציה שיש לי, לאפליקציה שיש לי של צביעה, אז אני חייב תמונות עם כאילו איכותיות, עם רישיון, אז בגלל זה יש לי מנוי לשם. טוב, כנסו, קודם כל כנסו לזה, אני אשים פה לינק לשוב, לשיעור השני. חכו שנייה. זה לינק, מוזמנים כולם להיכנס לראות מה יש היום. מי שיש לו סטים מתמודמן לעשות לייק, גם אני אקבל לזה סטים דולרס. אני אשתף שנייה מסך, אם אפשר. חכה. אני יוריד לך מהוואטסאפ. בואו נשתף את המסך, נעלה את השיתוף. מי שהפלאפון לא יראה את רון טוב, אין מה לעשות, ככה זה. עדיף לראות בזה. אופה, יפה. יש את המסך, נכון? רואה אותו? כן, דרך אגב, איך שומעים? כי עדיין אני שומע אותך לפעמים קצת מקוטע. אני שומע לך טוב ואף אחד לא מתלונן. אז נראה לי שזה. יש לי כל חצי שנה דרך, תשמעו, תשמע תפוצה, אפסומות, תמונות ב-40 דולר, 100 זה, לא הבנתי בדיוק מה זה. למה לשלם 40 דולר? יש בחינם. כן, אבל לא יודע, לא מכיר את זה. יכול שיש להם באפסומו כל מיני... כל מיני אופציה לזה. טוב, אם אתם רואים, יש לכם פה לינק בראשון, אתם מגיעים לאתר, משום מה אני לא יכול לשים את הלינק לאתר שלי, אז אני שם את זה דרך זה. הנה עוד שנייה זה עובר לאתר. 1, 2 ועברנו. ובאתר יש לכם את כל הסילבוס, ואנחנו מתחילים. סבב, אפשר פה ללחוץ, מי שכבר מגיע לאתר, הוא מגיע לישר גם לקבוצה. טוב, אנחנו הולכים לדבר היום על כמה נושאים, והשלב השני אנחנו נדבר על איך עושים כסף מהאפליקציות, ובאמצע אנחנו הולכים לעשות, אני הולך לחלק לכולם פה $1,000 מתנה. סבבה? הלו? כבר היה שווה להגיע. היה שווה לגמרי להגיע, תן קישורית לחינמית, את טוליק שומעים מצוין, החתוך שומעים לפעמים קטוע, אני מדבר רוב הזמן, זה מה שיש. אתם מוזמנים לשאול שאלות פה, תוך כדי, מי שבא לו, אני, מתי שאני אראה, אני אענה. טוב, אנשים, לא, זה אני צריך לסגור. למה חשוב לעקוב אחרי אנשים מורי השראה? אתה מכיר את כל הגורואים וכל האלו שעושים כל מיני כזה סדנאות עם אלפי אנשים של קדימה להצלחה, דברים כאלו? מוכר לך? אז קודם כל, אני לא ככה התחלתי, אני בכלל לא עקבתי אחרי אנשים מפורסמים בהתחלה, אבל בתקופה, במיוחד בהתחלה, אתה צריך איזה סוג של מוטיבציה, אוקיי? צריך איזה סוג של מוטיבציה שתגיע לך מגורם מסוים, כי יש המון המון קשיים, יש המון המון נפילות, ואני יכול להגיד אפילו בעצמי, עד לפני חודשיים הייתי בתקופה, מה זה לא טובה, לא קשור מבחינה כספית, יותר קשור מבחינה מוטיבציה, ולא, כאילו לא כך רציתי, והייתי רואה כל מיני דברים, וקצת הרצאות וקצת דברים, והייתי מעצמי, וזה מה שהיה גם לפעמים מעורר אותי לעשות דברים. אני מאוד ממליץ לעקוב אחרי גרי וי רופצ'יק, בחור שהוא ממוצא ברוסי, יש פה את הערוץ יוטיוב שלו, בדף הפייסבוק, הוא מדבר תכלס בגובה העיניים, תכלס, אתם לא תתאמצו, אתם לא תצליחו, גם מדבר על הנושא הזה של, גם טוני רובינס, נכון? אני פחות אוהב את טוני רובינס, סורי. ירדתי משידור, חזרתי לשידור, נכון? הלו. חזרתי לשידור? כן, התנתקתי בטעות. אני אומר, גם טוני רובינס הוא סבבה, אבל אני מאוד ממליץ לעקוב אחרי הבחור הזה שקוראים לו גרי וי. אתם תראו, הוא גם מדבר על נושא של חבר'ה שהולכים ללמוד, ואת הזמן הכי טוב בחיים שלהם, שהם מבזבזים על כאילו, ללמוד דברים כלליים, אתה יודע, ללמוד אתה יכול תמיד ללמוד, ויש את המושג הזה, טוב שיהיה תואר במשהו,
זה מושג, תבזבז 3-4 שנים מהשנים הכי טובות שלך, שיש לך הכי הרבה סיכוי להצליח, כי עדיין אין לך לא, אין לך עדיין התחייבויות, ותלמד משהו כללי, תלמד אנטיקות, לא יודע, גיאוגרפיה, ואז בכלל תעסוק בנושא אחר. זה הדבר הכי גרוע להגיד, ואני מכיר כל כך הרבה אנשים שלומדים, נגיד, תארים, והם יודעים בכלל שלא עשיתם כלום, אז מבזבזים את השנים הכי טובות שלהם, גם מפסידים כסף וגם לא עושים כלום בחיים שלהם, ובטוחים שמתקדמים לאנשהו. הוא מדבר המון על דברים אלו של הצלחה, הדחיפה, המוטיבציה, מומלץ ביותר, וזה מאוד עוזר, אוקיי? טוב, ככה, עכשיו, יש את הסיפורים האלו על כל האנשים המוצלחים, נכון? תמיד יש להם את הקטע שהם פשטו רגל כמה פעמים, והם עברו זה, ועלו, וירדו, ופקדו בהם. מוכר לך קצת, או שאתה לא פחות בעקבת? עקפתי, אני נגיד הסיפור של ברנרד, אני לא יודע, לא מכיר אותו מן הסתם, אבל הוא דיבר נראה לי באחד הקטעים שלו, שהוא 3 פעמים פשט רגל וכאלה דברים. אז קודם כל, ברנרד אני מכיר אותו, הוא גם חבר טוב שלי עכשיו, ודרך אגב אני ממליץ עליו לא בגלל שהוא חבר טוב שלי, הוא פשוט תותח בתחומו. הוא תותח בתחומו, יש באמת מה ללמוד ממנו, אני לומד ממנו גם תוך כדי שיחות, ואם הוא עכשיו רואה את זה בטח מסמיק, בגלל זה המלצתי לה, בלי קשר יש לו קורס בתשלום, שמי שרוצה שילמוד שיווק שותפים, אני ממליץ עליו לגמרי, וזה לא איזה לינק אפיליאט, אבל אפשר גם ללמוד המון מהרות שלו. היה לו סיפור, כן, הוא היה בתחום אחר, הוא פשט רגל, ואחרי שאני מכיר אותו, אני מבין למה זה קרה לו גם, הוא אוהב לקחת סיכונים, אבל בלי קשר, הדרך להצלחה, ברגע שאתה לוקח, אתה יודע, בתור יזן אתה לוקח המון סיכונים, לצורך העניין אתה עכשיו, אתה הולך לעזוב את העבודה, נכון? נגיד, אם אתה מצליח. כן. יש סיכוי שאחרי תקופה אתה פתאום לא תרוויח מספיק כסף, ואז אתה בבעיה, ואז אתה תעשה השקעה, פתאום אתה תפסיד. אז יזמים עושים הרבה יותר סיכונים מאשר בן אדם רגיל, שולט בעבודה, מרוויח את ה-X כסף שלו, בוכה למה הוא לא צריך להרוויח יותר, אז מזה זה נובע סיפורים האלו של אנשים שכאילו עברו פשוטות רגל, דברים כאלה, אני יכול להגיד בעצמי, ברנרדו באמת תותח, שולח מיילים בלי סוף וסדרונים מעולים ביוטיוב. יפה? זה המלצה גם עליו. בכל מקרה, מי שיוזם, נכשל. יש על מייקל ג'ורדן, תמיד אומרים שהוא נכשל, הכתיע הכי הרבה זריקות בחיים שלו, פשוט כי לוקח הרבה זריקות. אז זה הסיבה, זה הסיבה העיקרית. עכשיו, הקטע הוא, גם על עצמי אני יכול להגיד, למדתי הכי הרבה מהדברים שנכשלתי. כשאתה מצליח, אז אתה לא יכול ללמוד יותר מדי, כאילו אין לך מסקנות יותר מדי. אלא, הנה עכשיו, ראה שעברתי נפילה. אני עברתי נפילה לפני 2 שנים, שהבחור שבאתי איתו, ואין לי מושג, יכול להיות אפילו בשידור, כי הוא בחור ישראלי, הוא עקץ את החברה שהיה לנו. היינו מרווחים כמה עשרות אלפי דולרים בחודש, יום אחד קיבלתי אימייל שאני יותר לא שותף בחברה, מעורך דין, בום, נפלתי, התחלתי מאפס. וזה הייתה חתיכת מכה. תחשוב איך זה מרגיש. בלי איזה עקרה מראש, רבתם או משהו, שסתם פתאום... היינו צריכים להפריד כוחות. והוא החליט להפריד כוחות, להפריד אותי לגמרי מהחברה שלי. ועשיתי כמה טעויות, שאני מקווה שאני לא אעשה אותם בעתיד. ומזה למדתי, שיותר אני לא אכל שותפויות, עם אף אחד באופן מלא. וזה גם, אני עדיין עומד בזה. ובכלל, אני נזהר ביותר, אני בטח חכם, אני פחות סומך על אנשים, וזה היה שיעור לכל החיים. אוקיי? הייתי מאוד נאיבי. אני כאילו אצלי כסף, זה, אני אוהב להרוויח כסף, אבל אני לא סוגד לכסף, ואמרתי, ירוויח ככה, ירוויח ככה, לא ראיתי מצב שמישהו כל כך כאילו יכול להיות בטירוף, שיחוס דבר כזה, ביוחד שהוא היה חבר שלך 2 שנים, וזה קרה. עכשיו זה נפילה היסטרית, עכשיו איך קמים מזה? קשה, נכון? כן. אחרי שבנית. זה מבאס. עוד פעם? לא שמעתי טוב? זה מבאס בטירוף. מה זה מבאס? אתה, מה זה מבאס? אתה לא, אין לך עבודה אחרת. זה לא שעבדתי בתקופה הזאת, זה עשיתי את זה 100%, התחלתי מ-0, לעבוד מהיום בבוקר הלילה, להקים את הכל מחדש, כל הצוות עבר עליי בגלל שהם סמכו עליי, אני גם ניהלתי כל עסק, וזה נפילה, וזה דוגמה נגיד לנפילות, והיה לי עוד נפילה בהמשך יותר קטנה, וקמתי ממנה. והיה לי גם השנה המון המון נפילות שמהם גם קמתי. בשונה מלהיות גם שכיר, על עצמי הכל נועה לא ברור, אתה תראה גם שאתה תצא לדרך העצמאית, הדברים לא ברורים כל כך,
אז יש כסף באינטרנט, אז איך אתה עושה את זה בדיוק? יהיה לך תקופה שאתה גם לא יהיה לך ברור יותר מדי מה ולמה, ואתה תעשה דברים ותגיד, נו, מה, אני רואה מזה כלום. אתה מבין? ייקח זמן גם לך, בתחום שלך, למצוא את הנוסחה הנכונה להצליח, וזה מזה הסיפורים, וכל מי שהצליח בגדול, 99%, מה נגיד, לא כולם, יש להם אותו סיפור. הסיפור שהם נפלו ועלו והצליחו והגיעו למיליונים ופשטו רגל. אני היום נגיד, יכול להגיד שהורדתי רגל מהגז. אני לוקח פחות סיכונים, יש לי משפחה, יש לי ילד, אשתי אומרת לי, אתה לא צריך להיות מיליונר, וזה נכון. ואני לוקח פחות סיכונים, אני מפזר סיכונים בצורה יותר חכמה, אבל מי שרוצה להצליח בגדול באמת, ככה זה הולך. אוקיי? למה בעצם אנשים כאילו, למה אנשים בכלל לא הולכים להיות יזמים לצורך העניין? למה רוב האנשים לא רוצים להיות יזמים והם מעדיפים עבודה בטוחה? למה אתה נגיד העדפת עבודה בתור שכיר? אני לא יכול לעבוד בתור שכיר? כן, אתה שומע אותי? שומע אותך, כן. כן, אני שומע, אני שומע את עצמי בדילי כזה. יש לך סוג של דילי. אתם שומעים את החתוך טוב או שומעים אותו מקוטע? אני שנייה אסגור פה את כל האפליקציות. אנחנו נעשה שנייה הפסקה קטנה. יכול להיות שזה המחשב שלי עושה את כל הבלגן. אני אסגור פה את הכל, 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 הכל. גם את הסקייפ אני אסגור. שנייה. דבר עכשיו. אוקיי, אז עכשיו אם שומעים אותי מקוטע, תרשמו רק עוד הפעם. שאלת קודם למה הלכתי להיות שכיר. כן. לא, זה לפני זה רשמו שמקוטע, אולי עכשיו סגרת את התוכנות, זה יעבוד יותר. להיות שכיר זה לא משהו שאתה יודע, חשבתי עליו, אני רוצה להיות עצמאי או אני רוצה להיות שכיר, זה משהו שהחיים פשוט לקחו אותי אליי, מאוד נוחה הייתה, אבל תמיד כן רציתי להיות עצמאי, תמיד זה משהו שמשך אותי, והרבה זמן אני חושב על זה, וככה אמרתי, עכשיו יש לי לעשות את זה. פשוט אם אני לא אעשה את זה, כנראה אני לא אעשה את זה אף פעם. הבנתי. אני אגיד לך למה רוב האנשים לדעתי הולכים להיות שכירים והם לא הולכים להיות עצמאים. בבית ספר אנשים נהרסים. בתור ילדים, וזה לא רק אני אומר, זה לא איזה משהו המצאה שלי. בתור ילד, ילדים תמיד נעשים דברים, עושים טעויות, נכון? פתאום מקבלים מכה, נופלים, והכל סבבה, אומרים לא נורא, תקום, נכון? מכיר את זה בטח. ברגע שאתה מגיע לבית ספר, כל נפילה, כאילו בחיים המורה שלך לא יגיד לך, קיבלת ציון לא טוב, ותלמד מזה לפעם הבאה. אגיד לך, ציון לא טוב, וואו, וואו, הציון שלך נכשל, אתה תעוף מהקורס הזה כנראה, יכול להיות, אתה יודע, מה אני מתכוון. כאילו, ציונים זה מהות הכל. גם עוד משהו בבית ספר שהוא שונה מאשר בחיים אמיתיים, בתור בחיים אמיתיים, בבית ספר אסור להעתיק. נכון? אתה מעתיק, אתה כאילו עכשיו סוג של פושטק. סוג של עובר על החוק. בחיים אמיתיים, במיוחד בעסקים, אני כל היום מעתיק. כל היום אני מסתכל מה אנשים אחרים עושים ומעתיק. זה כאילו הבסיס לכל עסק, להעתיק ולשפר, להעתיק ולשפר, להעתיק ולשפר. נדיר שאני ממציא משהו מאפס. אוקיי? גם התוכנית הזאת, אני מעתיק את האמריקאים שעושים דברים דומים כאלו. סבבה? אז זה גם בעיה. ועוד משהו עכשיו אני מסתכל לא הבנתי? אני אומר, עכשיו אני מרגיש ממש טוב עם עצמי שהברסתי הרבה מהבית ספר. כן, הבית ספר הוא מייצר שכירים, הוא מייצר אנשים שלא יעשו טעויות. הוא גם סוגד לעניין שלא יעשו טעויות, כי אתה כאילו קלט ציון, וכמה שהציון שלך גבוה, ככה עשית פחות טעויות. נכון? כן. אני ממש, עדיין את הכל זה מקוטע, אבל טוב שאני אדבר הרבה זמן. שוב, זה מה שמונע מאנשים, אנשים מפחדים לעשות טעויות. אני יכול להגיד לך, ניסיתי לקחת למשרה של מישהו שתעזור לי, ריאנתי משהו כמו 15 אנשים.
כל פעם שחלק מהאנשים הבינו שזה מסובך להיות מה שאני עושה ולהיות העוזר שלי לצורך העניין, או שלא חזרו אליי, או שאמרו לי, אנחנו רק יודעים להקליט באנגלית, או לעשות תמלול. וכל דבר שטיפה מסובך, ושהסברתי להם, תקשיבו, אני אלמד אתכם הכל, אמרו, אני כבר למדתי בתואר ראשון, אני לא צריך יותר ללמוד. הקטע הוא שגם כשאנשים לומדים בבית ספר, בגלל הסגנון של הלמידה, הם אומרים, אני אעשה אותו וזהו, ואני לא צריך יותר ללמוד. האנשים האלה הולכים להיות רעבים ללחם עוד 10 שנים, ברגע שהכל יהפוך להיות יותר אוטומטי, וזה הופך להיות, לא יותר נציגי מחירות, לא יהיה כאילו נציגי שירות, הכל יהיה אוטומטי, בטח אתה כבר רואה את כל הבוטים שתצים לנו בכל מקום. כל בן אדם שלא ישפר את עצמו ויתחיל לעשות דברים כמו שעכשיו אני מלמד, התפקידים של כל, אפילו נהגי מוניות לא יהיו. המון תפקידים שלא צריך בשבילם לחשוב, לא יהיו. אז מי שחושב לעצמו שעכשיו הוא הולך לעשות משהו כזה של להקליד, להזה, בלי טעויות, הולך להיות ממש רעב ללחם, ממש שיהיה עוד 10 שנים אם נמציא משהו חדש, וזה בעיה, וזה הסיבה של אנשים, אנשים מפחדים לעשות טעויות, מאוד מפחדים לעשות טעויות, ותחשבו לעצמכם בעבודה, שהבוס שלכם צועק, אז כאילו, אתם אומרים, וואו, טעיתי, ורוב הבוסים גם מאוד גרועים דרך אגב, במקומות עבודה. דבר הבא, טוב, בואו נדבר על ברנד. אתה יודע מה זה ברנד? מכיר את המילה. מכיר את המילה ברנד. למה, מה אתה קונה, איזה ברנדים אתה אוהב? ברנד זה מותג, כל מיני ברנדים. יש לך, לא יודע, נייק, יש לך את גוגל, זה גם ברנד. אדידס. שנייה, אתה נגיד, אם אתה אוהב... אם אתה רואה אותו מכנס של אדידס ושל בדידס, והמחיר של בדידס הוא נגיד 50 שקל ואדידס 100 שקל, מה אתה תעדיף? וואי, שאלה טובה. אבל... זה אותו החומר וזה, אין לי בעיה ללכת על בדידס. אבל רוב האנשים ילכו על אדידס, ואני מבין למה. כי הם רואים יותר איכותי, בוא נגיד ככה. נכון? הרבה פעמים אני כן דווקא מסכים עם זה, שאני מרגיש שאתה קונה בגדים של חברות איכותיות, הם באמת נהרסים שומרים על עצמם יותר טוב. זה לא בהכרח לא יותר טוב, זה בדרך כלל יותר טוב גם כי זה חברה יותר מוכרת, אבל לא תמיד, אוקיי? אבל זה לא העניין, אנשים אוהבים לקחת משהו מוכר, ומשהו שמכירים, לצורך העניין החשדניסטים, מה שאני בונה פה זה גם ברנד, וברנד צריך להיות גם קליט, עכשיו אני אדבר על זה, אבל בכל מקרה אנשים אוהבים לקנות דברים שהם מוכרים והם ברנד. עכשיו שאלת אותי לגבי ערוץ יוטיוב, נכון? כן. אם אתה תהיה מוכר, אם אתה לא תהיה מוכר, אז אנשים יסתכלו. ברור שאנשים יסתכלו כי מחפשים ביוטיוב. אבל אם אתה תתחיל לבנות את עצמך בתור משהו בתחום מסוים, אז אנשים... יעקבו אחר, מה שקורה עכשיו, כאילו יש לי עכשיו צופים בשידור, אנשים לקחו זמן מהחיים שלהם, שיש כל כך הרבה, כרגע זה סתם 25 איש בשידור, אני מעריך שעוד חודש, חודשיים, כמה שזה יתפרסם, כי זה מוצר איכותי מה שאני אתן, ידע אמיתי, יהיה פה 200 איש, ואז יקנו את הברנד, מצד שני יכול לקום עכשיו יוסי, ויוסי יעשה אותו דבר כמוני, לא אלה בכלל עוקבים, אף אחד לא יסתכל עליו, למה? כי הוא כתב יוסי בשידור, או סתם יוסי פעם במשדר. אתה מבין מה התכוון? אתה שומע אותי? כן. אתה, יש לך... כן, אני שומע אותך. אז העניין הזה של ברנד מאוד מאוד חשוב. אז איך בונים ברנד? קודם כל אתה, מבחינתי, הברנד שלך יכול להיות החתוך, כי אתה כבר מוכר בשם הזה. אז זה יכול להיות מבחינתי הברנד שלך, שאתה הולך לבנות עליו את העסק שלך אפילו, כמו שהיה את השרוף. עכשיו, כל מה שאתה הולך לעשות, עדיף שיהיה תחת הברנד הזה. זאת אומרת שגם השם שלך כמובן, כי אם אתה בטח שתצא כאילו לאור, אני לצורך העניין, כולם מכירים את אסקטוליק, החברה של האפליקציות, אני עושה המון המון דברים, אני עושה גם כמה קורסים, אני ביוטיוב מסביר הכל עניין שקידום אפליקציות, יש לי פרופילים בכל שתות חברתיות, ומי שמחפש נגיד מגיע ללקוח, מחפש אסקטוליק, אם תעשו אסקטוליק נגיד בגוגל, תמצאו מלא מלא מידע. אתם מוזמנים לעשות אסקטוליק בגוגל, ותמצאו מלא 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 מידע על אסקטוליק.
אם תשים לב מעליי, זה גם ככה בונים ברנד, כאילו זה בתת מודע, אבל יש מאחורה גם אסקטוליק, אתה רואה? אז ממש ממש חשוב לבנות את הברנד שלך בצורה טובה. עכשיו, אם אתה בוחר שם, כדאי מאוד שתבחר שם שאתה הולך להיות מקום ראשון בגוגל. אז אם אמרת החתוך כבר תפוס לידי, אבל זה לא משנה, אתה יכול גם להמשיך חתוך, כי אני בשלב מסוים לא יהיה כבר החתוך. אם אתה רואה שאתה מצליח לתפוס מקום בגוגל, המסע של החתוך לצורך העניין או כל דבר אחר, זה הסיבה הטובה. אם אתה קורא לעצמך שליחויות הכי טובות, אוקיי? אף אחד לא יכול למצוא אותך. סבבה? אז החשדניסטים, אם תעשה, אני אהיה מקום ראשון. החתוך, אני גם כבר עוד מעט יהיה מקום ראשון, למרות שלא חשבתי על זה בתור ברנד בהתחלה, חשבתי על זה בתור שם לתוכנית, כאילו, תוספת לחשדניסטים. אז זה ממש ממש קריטי, למצוא משהו ייחודי לשם ושיהיה קליט. והקטע הוא גם צריך להיות כאילו ביזרי. סבבה? החשדניסטים, החתוך, זה הכל כזה נשמע ביזרי, אנשים לא מבינים מה זה אפילו, אבל ברגע שקולטים, אנשים יזכרו את זה. אוקיי? אוקיי. אנשים משלמים, כמו שאמרתי, יותר בשביל ברנד. אם עכשיו, היום אני הולך לעשות איזה משהו מסוים, שהולכים לשלם עליו $1,000 לקורס, חוץ מכם, מי שרואה יקבל את זה חינם, אבל אני אסביר, ואנשים משלמים הרבה יותר כסף על ברנד, זה הסיבה שנגיד הקורס הזה קשטיוב. שמעת על הקשטיוב, נכון? כן, ברור. אז מה שאני הולך לעשות... נכון, אז מה שאני הולך לעשות זה נקרא טוליק קיוב, או קש טוליק, לא משנה. סבבה? ואני הולך לעשות תחת... אני הולך ללמד אותו דבר, אוקיי? ומה זה אותו דבר? אני לא מכיר את הקורס, אבל אני מכיר את הנושא הזה. עשיתי טיפה reverse engineering בזה, ורעיון ענק דרך כלל. כל מי שחושב אם זה מצליח או לא, זה יצליח מאוד, אבל אני הולך לעשות את זה בשיטה קצת יותר מתקדמת. שוב, אני לא יודע מה זה הקורס המקורי, אבל אני מתאר לעצמי מה זה. הברנד שלך צריך להיות... ספציפית הקורס הזה גם... אפשר לחפש את הקורס הזה נגיד ביודמי או משהו כזה, גם יותר זול. כמובן עוד הפעם תהיה פחות תמיכה וזה... לא יותר זול, בחינם. אני למדתי את זה בחינם. אוקיי? אוקיי. לי זה עדיין נשמע קצת הזוי, אבל אני מבין שאפשר למצוא כל מיני דברים, כמו שברנרד מדבר ונותן הרבה חומרים בחינם. אז אני אגלה משהו. רוב הקורסים שעושים בארץ, זה קורסים שרובם לא מועתקים, אבל הם ממש מתבססים על קורס אמריקאי דומה. והמון. זה לא אומר שהקורס לא טוב דרך אגב, זה קורס טוב, כי הוא מתבסס על משהו טוב. אבל זה קורסים שמתבססים על משהו אחר, ועם הניסיון שיש לאותו בן אדם. אז הצורך הקשתי הוא משהו מתבסס על משהו אמריקאי, ושוב, הבחור הזה שעושה זה אסי אפשטיין, שאין לי מושג מי הוא, הוא תותח כנראה בשיווק באינטרנט בקטע של לשווק קורסים. אני חושב שעשה מזה איזה $500,000 מהקורס הזה, והוא טוב בקידום אתרים, וזהו, וכאילו, אסק טוליק בזה, בלי רווח דרך אגב, רושמים, לארז. ופשוט עשה משהו גאוני, וממש כאילו, מה שנקרא, קידם את הברנד שלו, והיום אנשים מכירים את זה וקונים, קונים את זה, זה מדהים, כאילו מוכר משהו שאפשר למצוא בחינם, ומחר מזה מלא חתיכות. זה הכוח של ברנד, אוקיי? כן. חלק הבא, פרופילים שכדאי לפתוח ברשת. אמרתי שבוע שעבר לפתוח פרופילים, פתחת אותם? פייבר, אפוורק, כל הדברים האלו? כן, כמובן. אז אני הולך לעבור עליהם בקצרה עכשיו, ואנחנו נלך יותר לעומק, יהיה לנו שיעור שלם על פייבר גם, ועל אפוורק, היום אנחנו נדבר לעומק. תגיד לי שאתה רואה את המסך. זה חשוב לי פשוט להראות את זה בגלל שאתה הולך להשתמש בזה. כן, עכשיו רואים את המסך. טוב, מי שלא מכיר פייבר, דרך אגב, עכשיו ראיתי גם בפרסמים קורס על פייבר, פתאום מישהו נזכר שגם פייבר אפשר לעשות כסף, והוא גם מפרסם קורס איך מוכרים בפייבר. אני עשיתי קורס כזה דרך אגב ביודי מלפני שנתיים, אני אשים לך איזה לינק חינמי לקורס מיודמי של איך אפשר להיות פרינטר, אני אעשה את זה עכשיו שאני לא אשכח. קיבלתם גם חינם. התחלתי גם את הקורס הזה, בוא נראה כמה הרווחתי ממנו. שעשיתי זה מזמן, ממש אחרי הפשטת רגל שהיה לי טיפה זמן.
בקורס של מה? קורס של פייבר. מי שרוצה מוזמן לעשות. זה די ישן, אבל עדיין מסביר את, את מה שצריך. חכה שנייה, זה החשבון שלי. אתם מוזמנים לפרסם את זה גם לחברים, מי שרוצה. לא, לא כזה קריטי. זה הקורס של פייבר. עשיתי אותו בערך ב... פשוט הקלטתי דברים שאני עושה תוך כדי עבודה. פרייס וקופונס. אני חושב שזה יעזור למי שיתחיל. הצלחתי למכור תוך חודש משהו כמו $2,000 בפייבר. את הקורס הזה. לא את הקורס. בכללים. הצלחתי להתחיל בחשבון. מי שומע שזה $5, אני פשוט מראה איך אני מתחיל מאפס. אני אשים לינק. להירשם, בכלל ליודמי. אז פייבר. זה פלטפורמה שהיא מדהימה, מדהימה לקנות כל שירות. כל דבר שאתה תרצה לעשות, ואתה תרצה לצורך העניין פתיח, תרצה כל דבר, אתה יכול למצוא פה במחירים עזויים, ואתה יכול למכור פה. אני לא אלך לדבר עכשיו על למכור פה, אני אלך לקנות פה. כל דבר שאתה צריך שמישהו יעשה לך, משהו קטן, נגיד פרומו ליוטיוב אינטרו. סבבה? אוקיי. אתה יכול למצוא פה, אתה יכול למצוא פה $5, דברים מדהימים שיעשו לך, לא חסר. לוגו. הלוגו נגיד עכשיו של ה... מי שלא יודע, אני כבר אני מדבר, אני אעשה פה גם פרסומת לקבוצה השנייה. התחלתי להתעסק עכשיו קצת בקבוצות, עשיתי קבוצה של עבודה מהבית, שזה היה רעיון אדיר, כי עכשיו אני יכול למצוא אנשים. כמה הלוגו זה עלה לי? כמה, זרקו כמה הלוגו זה עלה. זה הלוגו שעשו אותו מאפס. או כמה לוגו זה עולה בארץ. אני לא אסור כי אני יודע כמה הוא עלה לך. אתה יודע, נכון? כן, דיברנו על זה. את כל שעה העבודה עשיתי לבד פשוט. היא מתוכנה מאוד פשוטה שאני גם אראה אותה בהמשך. איך אפשר להתחיל בכלל בלי מספר חברה? אין לי חברה ורק רוצה, לא צריכה חברה, צריכה עוסק פטור, וגם אם לא, תעשי סתם מזויף. זה לא עלה $5, כי זה משהו שעשוי מאפס, זה עלה $30. שעדיין זה כלום. תחשבו על מעצב בארץ, זה היה עולה לפחות בארץ $400-$500, כי זה ממש מאפס. אוקיי? וזה מוצב באופן אישי. זה יקר יחסית אפילו $30, אפשר למצוא אותו גם בפחות, פשוט יש לי מעצב קבוע שאני שולח לו את כל הלוגים לעשות. זה תחשוב לעצמך, כי אתה עושה לוגו, אתה יכול לעשות גם משהו ב-$10 ואתה מתחיל את העסק. גם החשדניסטים, דרך אגב, גם עלה איזה $20 לעשות את הלוגו. סבבה? כן. כל האינטרו... הלוגו של החתוך עשית שם או ש... הלוגו של החתוך עשיתי גם שם, אבל לא הייתי מרוצה, משום מה זה היה מצחיק הלוגו הזה, אז אמרתי סבבה. אבל לא הייתי מרוצה מה שעשה. זה הלוגו של החתוך עלה $10. אוקיי? מה אפשר לעשות פה? הכל. יש פה דברים ביזרים נגיד, אם אני יושם פה ביזר, ותבין איך אתה יכול גם לקדם דברים כאילו, זה ממש כאילו ביזר. יש פה כל מיני אנשים בג'ונגל אינדיאני, יכולים לצעוק, אסטוליק, אסטוליק, או כל מיני דברים כאלו. בפן. ויראל וידאו, אז בוא נעשה זה. I will do crazy bizarre challenge. הנה נגיד, הנה זה. הוא יהיה מוכן לפרסם לך משהו. הבחור, פעם השתמשתי בו דרך אגב. בחור שיקור, שר לך מה שאתה רוצה, באיזה שפה שאתה רוצה, וזה עולה לך פה. הבנת? גדל. רק צריך להיות מקורי, ואיך אתה הופך, איך אתה מושך תשומת לב. אתה עכשיו פרסום, פרסום, פרסום בפייסבוק, אתה רוצה פרסומת לאיזה משהו שאתה רוצה לפרסם, והדבר הראשון אתה שם אותו בהתחלה, אומר משהו לגבי המוצר, ואז אתה מתחיל. תחשוב איך זה מושך תשומת לב. ברור, אנשים רואים את זה. רק להיות מקורי, מקורי, מקורי. תנו לי שנייה קצת לאשר אנשים, כי פשוט מי שלא אושר לא יכול, לא יכול להגיב, תמיד יש את הבעיה הזאת. אני שנייה אשר פה, אני אמשיך. Members. סליחה, סליחה. יש רק אחד. לא, זה פוסט, אז אין אף אחד. מה עוד אפשר לעשות פה? אתה רוצה כותב תוכן, אתה נגיד לצורך העניין פותח בלוג בתחום מסוים, נגיד בקריפטו, אתה רוצה להתחיל תנועה לבלוג,
אתה רוצה כותב תוכן, אתה יכול למצוא פה כותב תוכן ב-10 דולר למאמר. אוקיי? למאמר עמוד שלם? לעמוד של 500-600 מילים. אתה רוצה לעשות דברים, לתרגם אותם בשפה מסוימת. אתה יכול למצוא פה את תרגומים עד 500 מילים ב-5 דולר. אתה רוצה לעשות וידאו ברמה שאני עכשיו הולך לעשות נגיד לקבוצה, וידאו, explainer video, שזה ממש הולך חזק, זה נמכר בארץ, ממש מלא כסף, ואני ממליץ למי שרוצה ללמוד להיות תותח בזה, כבר ראיתי לך את זה פעם, וידאו הסבר כזה על מוצר, אתה יכול אפילו לעשות את זה על מוצר, כאילו שהוא יעשה לך את הוידאו על המוצר מסוים, זה יכול לנוע בין 50 ל-100 דולר, ולמליץ לכולם להירשם לפייבר, זה אחד. עכשיו, אפול, זה הפלטפורמה הכי גדולה של פרילנסרים, אנחנו, כשאתה נרשמת, אנחנו הולכים לדבר על זה בתחום של, באפליקציות. אני אמשיך הלאה, כי אני רואה שכבר אנחנו 50 דקות באוויר. קוואורה. כל מי שלא יודע מה זה קוואורה, מוזמן להירשם. קוואורה זה הפלטפורמה הכי גדולה בעולם לשאלות ותשובות. תן לי לראות אם מישהו כתב משהו, כי לא שומעים. אתה לא שומעים? עכשיו לא שומעים? אתם שומעים? אני שומע מצוין. אוי, ירדנו מהשידור. לא, כן, ירדנו מהשידור? לא, 13 אנשים לפי מה שאני רואה. חברים, שומעים אותנו? היה הרבה יותר. בוא נראה אם אנחנו נמצאים. אם בר כותבת שהיא תצליחה לרפרש פעמיים, משהו נקטע. אז אני יכול לצאת, אני צריך לראות שוב לשידור. נתקע וחזר עכשיו. חזר? נתקע עכשיו עובד, עכשיו שומעים, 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 אך, כולם חזרו. אני לא שולט בזה דרך אגב, מי שהיה לוב של דקה שנתקע. דיברתי על אפוורק, אבל לא משהו מסוים, הסתדר, אחלה. אני לא שולט בזה, זה פייסבוק, אני קשה יום אחד הם יהיו יותר טובים בשידורים החיים. מקסימום, נעבוג לסטימת לשידורים החיים. זה גם שם, זה הרבה יותר גרוע יהיה לדעתי. עכשיו הכל טוב, אחלה. אתם, כולם, אני אחכה שנייה שכולם יחזרו. שנייה. מאמי, את יכולה להביא לי מים? אני חושב ששומע את השידור עדיין. טוב, אחלה. קוואורה. ממליץ לכולם להירשם לקוואורה. פה אתם הולכים להיות מומחים בקוואורה. אתם פותחים פרופיל, בוחרים את הנושא העניין שלכם, אני נגיד בחרתי פה את תחום שלי של אפליקציות, mobile application, ואני עונה פה לאנשים על שאלות. אוקיי, זה הפרופיל שלי. אנשים גם פונים אליי פה, מוצאים אותי, פונים אליי. Hey, Astolic, founder of Astolic, App Store Optimization Company, expert in consult for years experience. שמתי פה גם לינקים לפרופילים שלי באפוורק, ואני עונה פה השאלות לאנשים. ומה שקורה פה, ברגע שאתה מתחיל לצבור ניסיון, אוקיי? לא תמיד, לא, דרך אגב, לא אני עונה פה אפילו. בוא נגיד, אני עניתי פה ל-20% מהשאלות, בדרך כלל עובדים שלי עונים פה לשאלות. אתה מתחיל לצבור views ורייטינג ו-upvotes, ואתה עוד משהו קורה, שאני כשאני נמצא את זה. איפה זה? חכה. most few writers זה אנשים שהכי הרבה ראו אותם בזה של App Store Optimization. בוא נראה איפה אני אמצא, אני כבר לא בעשייה השנה, קצת ירדתי בכמות. תגיד לי אם אתה רואה אותי, הנה אני. סבבה? בתקופה שאני יותר פעיל פה, אני מגיע לטופ 5. עכשיו מישהו מחפש את כל העניין של App Store Optimization, האלו שהם חזקים פה, כולנו מקבלים הרבה יותר לידים. אוקיי? ויוצא, אם אתה עונה למישהו, יכול להיות מצב, מי שנחפש לקוחות, שוב, בתחום מסוים, בכל תחום, הנה בחור הזה עניתי, לא? הוא כתב לי, תודה רבה על הוידאו, תודה רבה על הזה, והוא הולך להיות לקוח שלי. וזה יכול, זה יכול להיות לקוח שווה אלפי דולרים. סבבה? כן. ממליץ לך להירשם פה, ולהתחיל לענות לאנשים בתחום שלך, בתחום שאתה הולך להתמחות בו לצורך העניין, כי בסוף אתה תמצא תחום מסוים שאתה הולך להתמחות בו, כרגע אתה יכול גם להתחיל לענות רגיל ולהתחיל לצבור בפרופיל כאילו רייטינג.
כי בסופו של דבר אתה, הרייטינג שלך הולך איתך גם לשאלות אחרות, ובוא נראה איך זה הולך פה all time, זה כמה אנשים ראו את התשובות שלי, 130 אלף איש. זה המון. כן. סבבה? שיתפו 40 איש, כאילו דברים שכתבתי, זה מדהים. תחשוב איך, איך זה עוזר לך לגדול בתור ברנד. אם אתה רוצה להקל על עצמך, בשלב מסוים אתה לוקח מישהו שפשוט עונה במקומך. סבבה? מישהו מבין בתחום. מישהו מפקיסטן או משהו כזה. יכול את כל אחד, כן, מישהו זול לצורך העניין. אצלי עכשיו יש לי עובדת ישראלית שעונה פה בגלל הדברים האלו, ואני כבר גדלתי לזה שאני יכול כבר להעסיק עובדים ישראלים, אתה בתך מתחיל עם עובדים פיליפינים לרוב, פקיסטנים, שיעשו עבודות כתיבה, דברים כאלו שיעזרו לך לגדול בתור ברנד. גם כתבות, זה שוב נדבר על זה יותר לעומק, שנדבר רק על ברנד. מה הולך פה בתשובות? חני המלכה, מה חני עשתה? חני, אפשר מים? חכה, אני רק אעבור פה לשאלות, אם יש? לא, אין שאלות. אם יש שאלות, אתם עוזרים לשאול תוך כדי. סבבה? זה קוואורה. הלאה. אנחנו את קוואורה. סטימית. דיברנו על סטימית, אתה מכיר סטימית, נכון? ברור. תודה רבה, אשתי יקרה. כל מי שאין לו פרופיל סטימית עדיין, מוזמן לפתוח פרופיל סטימית. למה? כי יכול להיות, תודה רבה. כוס יין, איזה כיף. לחיים. וואי, השידור דרך אגב בדילי, עכשיו אני שומע את השידור מהסלון. מה מסגרת את זה, בבקשה, כי זה יפריע לך ולי. סטימית, תודה. זה פלטפורמה חדשה שמתעסקת, היא כמו סוג של רדיט למי שמכיר, וסוג של פייסבוק, אתה כותב פה דברים, ואתה מקבל על זה סטים דולרס. אתה כבר הרווחת מזה כמה דולרים יותר לעצמי, נכון? את האמת שהרווחתי מזה ממש כמה צנטים. כי אתה ממש בהתחלה גם נמצא. אני גם, רוב הדברים עושים כמה צנטים. מי שמקורי, זה נגיד מדריך, שהרווחתי עליו, דרך אגב, מה שאתה רואה זה כפול שלוש בערך. אוקיי? זה לא דולרים אמיתיים. כן, כן, זה הסטים דולר. זה נקרא STU. יש לי פה פוסטים גם שהרווחתי עליהם גם כמה דולרים, אבל אני פחות בונה לעניין הזה, כי נגיד זה, כתבתי פה פוסט מקורי, על איך הולך העניין של סמיילים, והרווחתי על זה איזה 7 דולר לפוסט הזה, כי זה באמת היה פוסט יותר מצחיק. כתבתי אותו פוסט גם בעברית, ועל הפוסט בעברית הרווחתי משהו כמו 40 דולר. סבבה? כן. כל השאר זה פשוט כמעט תמונות של הבן שלי, דברים כאלה שאני מעלה באינסטגרם של סטימית. אני לא יודע אם אני אעשה על סטימית כי יש וידאו, אני אשים לכם, מי שלא מכיר, מי שרוצה להכיר, מי שאוהב לכתוב, ומישהו שהוא מעניין, כאילו רוצה לכתוב סיפורים, או על תחום מסוים, צילום, יש הרבה כבר חיסרים שהתחילו, אולי מישהו גם שנמצא פה, יש אפשרות לצרף קשטיוב לינק לקורס החינמי שנוגע, לא, הקורס עדיין לא מוכן, הקורס קשטיוב, לא הבנת, אני הולך לעשות אותו, כל מי שירצה, אני עכשיו עוד מעט נגיע לזה, תעשו פעולה, ואתם תהיו גם משווקים שלי של הקורס. אוקיי? אני צריך לעשות את זה. זה ייקח לי שבוע, סביר לך בפעם הבאה שאנחנו ניפגש, כבר יהיה לכם מוכן. שוב, להירשם, כותבים תוכן מקבלים כסף, כל מה שאני מעלה, לצורך העניין, ברגע שיהיה פה יותר ישראלים, אוקיי? אז יהיה הרבה יותר כוח. בגלל שאין פה הרבה, אני עכשיו נגיד נעשה לעצמי אפוורק, בוא נראה נעשה את זה שנייה. זה אתה, לא? כן. שזה אני. לא, זה אתה עשית הפוסט הזה? לא, זה הפוסט שלי. אוקיי, זה הפוסט שלך, אני כבר עשיתי לך אני לאפוורק. קיצר, כל אחד כזה שאני עושה לך, אתה מקבל על זה בערך 16 סנט. תחשוב שברגע שאתה עולה בדירוגים, אז יש לך שווה יותר כסף. נגיד מי שריינתי, כל לייק שלה, שווה משהו כמו 20 דולר לדעתי. יש פה אנשים שלייק שלהם שווה 100 דולר. אם תראה פה את המובילים פלטפורמה. זה די מטורף, כן. נגיד, בוא נעשה את ההוט. תכפיל כל דבר בשלוש. אוקיי? וואו. וזה מלא, זה אנשים גם שחלק לא מוכרים, פשוט עבדו נכון ועשו, עבדו נכון על הנושא, הצטרפו לקבוצות, בנו קהילות, העבירו תנועה, כמו שאני עכשיו עושה, מהחשדניסטים לפה. ואתה רואה מה, הנה זה נגיד פה שהרוויח 1,200 דולר. וזה לא אחד ולא שתיים, וחלק זה סתם, זה סבא, לא יודע מי זה. אוקיי? עשה פה איזה פוסט ויש לו תגובות, קיצה מגניב.
אין לי פה מה ללמד, כי שוב, פשוט נכנסים, מתחילים ללמוד, רושמים מה זה סטימית, what is סטימית, מתחילים ללמוד איך זה עובד. יש פה ארנק של סטימית, אני כרגע מופקד פה 140 סטים, לא הרבה. אני עוד אפקיד פה עוד איזה 200 שאני צריך לבדות אותה מקריפטו. דרך אגב, כל זה הופך להיות לביטקוין, והם מוכרים את זה בכסף, כמה ששווה ביטקוין וכמה שהשאר של הביטקוין. כל מה שמרוויחים פה אפשר למכור אותו בתור ביטקוין אחרי זה, או בתור סטים מישהו יקנה. זה לגבי סטים, כבר כמה דקות לא שומעים ולנו לא פותר את זה, נתקע ונעצר. אני רואה שיש הרבה אנשים בפודש שלו. מור, לא לקחתי את זה מיודי, לקחתי את זה עם הכל חינמי. אני פשוט לא הולך לכם לראות את המכל החינמי, כי תמצאו אותו לבד אם אתם רוצים. אני הולך לעשות, לכם את כל הקורס בחינם. אוקיי? כי המכל החינמי לא עומד קורס, פשוט כתוב. אני פשוט יודע להפוך את זה למשהו מובן. אבל איך... אין לזה... העניין שאין לזה איזה חוק, אין, זה לא שעכשיו קורס ואתה תדע לעשות את זה, יש הרבה דברים קטנים שחייבים להבין אותם, איך וידאו עולה ואיך למכור אותו ואיך הולך כל התהליך הזה, זה הקשטיוב. מבטיח שנעשה שבוע הבא שיהיה מוכן ואת תביני בדיוק את זה, תקבלי את זה בחינם, תשארי איתנו, תראי מה צריך לעשות בשביל לקבל את זה בחינם. כל השאר שוב, אני הולך למכור את זה ב-$1,000 ואתם תהיו משווקי שותפים שלי לקורס, מי שירצה, מי שלא ירצה לא צריך. סתם פשוט כי אנשים אוהבים לשלם כסף על דברים כאלו. מוזמנים פה לפתוח, לראות מה זה. בואו נמשיך הלאה. אנחנו נגיע לחל לאמצע, ואז אנחנו נעשה הפסקה קטנה, ואז נמשיך על אפליקציה, סבבה? אוקיי. Okay. סדר בעבודה על סיסמאות, כל התחום של הסיסמאות וביטחון. אני שנייה, מי שעוקב אחריי באתר, מוזמן להסתכל, זה החלק הבא. יש... אתה הולך לפתוח המון חשבונות, אוקיי? כן, מאוד, זהו, מאוד... זה חלק באמת מעניין. אתה, יש שתי אופציות, יש אתר לך, יש אתר לך שנקרא Last Password, שאנשים אוהבים להשתמש בו, ששומר לך את הסיסמה האחרונה שלך, וזה, וכאילו אתה צריך לדעת, רק את הסיסמה לאתר, ואז יש לך גישה לכל הסיסמאות, אני לא משתמש בו, אוקיי? אוקיי. אני לא משתמש בו, אבל זה אתר שהמון משתמשים בו, והוא בטוח, ושם כאילו כל הסיסמאות נשמרות. סבבה? זה אופציה שונה. מה שאני עושה, זה פותח קובץ של גוגל דרייב, של אקסל, ופשוט עושה לי לפי נושאים את כל הסיסמאות בגוגל דרייב. סבבה? שאתה יכול להתקן אותם כאילו אונליין. יש לי לדעתי, אני מעריך בערך איזה 400-500 חשבונות שונים בכל מה שעשיתי עד היום. אוקיי, אתה חייב לקטלג את זה לכל מיני, כאילו, נושאים, כדי שתוכל למצוא את זה מתי שאתה צריך את זה. סבא? כן, אז באמת אני משתמש בשתי הדרכים האלה, כאילו יש לי גם את הלסטס נותן על המחשב, אבל הוא לפעמים פחות נוח לי, אבל וגם יש לי איזשהו קובץ אקסל שאני שומר שם את כל הסיסמאות, שהוא פשוט נמצא בדרופבוקס ולא בגוגל דוקס. אבל okay. השאלה, אם עכשיו לכל האתרים האלה אתה עושה את אותה סיסמה או שלכל אתר אתה עושה... אוקיי, אז זה הטיפ שלי. יש לי סיסמאות שאני זוכר אותן ואני עובד לפי אסוציאציה. לצורך העניין הסיסמה לבי-לייב יכולה להיות בי-לייב והיום הולדת שלי בתוספת עם משהו. אז תמיד יש לי קבוע כאילו. אוקיי? Okay? לכל אתר את השם שלו לצורך העניין ואיזה תאריך מסוים, זה לא יום הולדת שסתם אותי עם הולדת. אז תאריך מסוים שאני זוכר, ואז יש לך כאילו אתרים שאתה בטוח זוכר את הסיסמה, ואתה לא יכול לשכוח. זה יכול להיות עם זה שלי בצבא, איך קוראים לזה, מספר אישי, או כל דבר אחר. לדברים הגדולים, אני אפילו לא רושם את זה בשום מקום, אני זוכר את זה, אני לא יכול לשכוח אותם, כי זה דברים אישיים שלי. לכל שאר האתרים, שפחות אכפת לי, נגיד בי לייב, לא אכפת לי שמישהו יפרוץ לפה, לא עושה פה כלום. סבבה? אני פשוט עושה אותה סיסמה. ככה אני גם תמיד זוכר אותה ונכנס לזריז. יש לי שתי סיסמאות קבועות שאני עושה להכל. סבא? אז הדברים החשובים, פייפל, בנק, והג'ימל שלך, והפייסבוק לצורך העניין, פייסבוק פחות משנה, אבל נגיד פייסבוק, זה דברים של סיסמאות ייחודיות שאני זוכר אותם, שמורכבים מאיזה סוג של אסוציאציה שאני לא יכול לשכוח. סבבה? כל השאר...
לא משנה, מה זה משנה אם מישהו יפרוץ לך לזה, לפייבר. זה לא כל כך ישנה, כי אם אין לו את האימייל שלך, הוא גם לא יכול למשוך כסף. ואף אחד לא נכנס לדברים כאלו בשביל להרוס פרופילים. הוא גם לא ידע, סבבה? שאלו פה אם אתה לא מפחד לשמור אונליין. אני לא מפחד לשמור אונליין את הסיסמאות שפחות קריטיות לי. את הסיסמאות הקריטיות, אני לא שומע אותם אונליין, אני שומע אותם אופליין. ומי שרשם את האימות כפול, אני לא יודע איך עושים את זה דרך אגב בסיסמאות, אבל זה שוב, אני לא שומע שם את הסיסמאות העיקריות אונליין. מה שאני גם עושה, אני כל חודש מגבה את כל הסיסמאות בדיסק, פיחה, אני מגבה את כל הגוגל דרייב שלי, יש לי בגוגל דרייב, בדרובוקס יש לי מלא דברים, את כל הדברים הכי חשובים בגוגל דרייב ובדרובוקס, כל הפרויקטים, כל הקודים, כל הזה, יש לי דיסק חיצוני כאילו, אני מגבה את זה. אז כל מה שאתה עושה, כדאי מאוד לגבות תמיד. אוקיי? כן. תמיד יכול להיות. דרך אגב, לגבי אקסל שאתה שומר סיסמאות, אתה יכול גם לקובץ אקסל לייצר סיסמה, ואז אתה יכול להיכנס לקובץ הזה רק עם סיסמה. נכון. נכון. אני עושה את זה, אבל אני עושה את זה כאילו בגוגל דרייב בתוך האקסל, לא בקובץ אקסל למחשב. יותר נוח לי. כן. אבל שוב, לא אכפת לי שיפרצו, דווקא לזה. מה עוד חשוב לגבי סיסמאות? סדר, ביטחון, גיבוי פעם בחודש, סיסמאות ייחודיות, הדברים החשובים, זהו. עכשיו הדבר הבא זה חשבונות שכדאי לפתוח, שמתי בו חשבון דרובוקס, חשבון אברנוט ותוכנה לצילום מסך צ'ינג. אני אסביר להם במהרה, שוב, יש את זה בלינק של הסילבוס. מה זה צ'ינג? זה משהו מאוד יעזור לך לעבוד עם זה, לעבוד עם אנשים. תחכה שנייה. אתה חייב להגיד לי שאתה לא רואה את המסך. לא. אתה רואה את המסך עכשיו? אתה רואה את המסך? כן, עכשיו רואים. צ'ינג, שזה תוכנה חינמית, בזמן שאתה עובד עם אנשים, אתה שולח דברים לאנשים, אתה כל הזמן צריך לסיים את המסך ולהראות דברים. אולי לחלק זה נראה ברור ומכירים את זה, אבל עד שלא מכיר את זה, אתה לא ממש יודע. לצורך העניין עכשיו אני רוצה פה לעשות משהו, אני מצלם את המסך שלי, עושה פה ככה, ואומר, שמע, אני צריך שתחליף לי את זה, תחליף לי את זה, ורושם פה, זה אחד, אתה נכנס, לפה אחד, לפה שתיים, ופה אתה צריך לעשות משהו אחר, פה אני צובע את זה בצבע כזה, ומסביר. ככה אתה יכול להסביר המון דברים שאתה מפתח אפילו אפליקציה, ושאלך אחד נגיד תמונות מסך, אתה יכול להסביר מה אתה רוצה לשנות. ואז אתה יכול לשלוח לו כזה כמו לינק, כמו לינק פשוט וזהו. תוכנה ממש מומלצת להוריד, סבבה? אוקיי. ארז שאל לגבי סיסמה של ענק דיגיטלי. נגיד הסיסמאות שלי של כל החשבונות של ענק ביטקוין ושל הסטימית, כולם מגובות בזה שאני שומר אותם על דף נייר פיזי, ועוד במקומות מוחבאים במחשב. זה נגיד ממש חשוב, כי זה הכסף, זה כמו הסיסמה לבנק. אפשר לפרוט את זה בקלות אם יש לי מישהו את הסיסמה. אני תמיד שומר את זה, אני מגבה את זה נקרא, כאילו, סיסמה על הנייר, שאני מפזר את זה בכמה מקומות בבית, וגם מגבה באיזה מקום במחשב, שאף אחד לא ידע שזה קיים. זה לגבי ענק דיגיטלי. תוכנה נוספת שרשמתי, זה אברנוט. אוקיי? תוכנה מדהימה, מדהימה, מדהימה. דרך אגב, השיעור הראשון, איפה פרסמת אותו? כי אני רואה בסטימית את הסילבוס, וזה לא בדיוק בסדר שעברת. אז בסטימית או במקום אחר? אז קודם כל, יש באתר שלי, משום האתר הזה, חפשו חשדניסטים פשוט בגוגל, אתם תמצאו את האתר, כי אני לא יכול לשים אותו בתור לינק. אבל מי שגם יגיע מהסטימית פה, יגיע פשוט לאתר, בפוסט האחרון שלי בסטימית. שפרסמתי יגיע לאתר, כל השיעורים יהיו פה, בפרויקט החתוך. שיעור ראשון, שיעור שני, וככה זה יימשך. סבבה? כן. אז יהיה פה, דרך אגב זה כל מיני מניפולציות שעושים בוורדפרס, זה לא מת אמיתי. התוכנה הבאה זה אברנוט.
שוב, אני מנסה המון המון דברים, ממליץ על מה שאני משתמש באופן יומיומי, וזה מדהים, זה תוכנה שאתה שומר בה כל מיני פתקים, ואתה יכול שתי פתקים, ואני לא יכול לראות את שלי כרגע, כי יכול שיש פה כל מיני דברים סודיים, חכה שני, אני אסגור את השטוף מסך, כדי שאני אדע שאני לא מראה משהו שאסור לעלות. שנייה. נעקוב. פאפאפאפאפאם, אני יכול לראות את זה, אין פה שום דבר סודי. אין פה שום דבר סודי. סבבה. אני יכול מחזיר את השיתוף מסך. אני ממש בודק שאין פה שום דבר סודי. תגיד שאתה עלות המסך שוב? אוקיי, לא רואה. קיצר, מלא דברים שאני צריך לזכור, משימות, צ'ק מובין פיימן, שדרו קורות חיים, מאמר לעבודה מהבית את ג'וני, ככה אני רוצה את כל המשימות תוך כדי היום, אני ככה עושה, וכל מיני דברים אוטומטיים, בצורך אני אתה צריך לשים חתימות, אני פשוט מעתיק את זה כל פעם, כל מיני חתימות אוטומטיות, לינקים, אני משהו פזר את זה, זה עשיתי אתרים לכסף קל, כל מי שמכיר את הסיפור הזה, כסף קל בניתם, מכיר את כל האתרים האלו, מישהו שם דף, אמרתי, בוא נראה אם אני שם את זה השבתה של החשדניסטים, כמה כסף אני עושה מהדבר הזה, לא פתחתי אפילו פרופילים, זה שמישהו אחר. זה כל מה שאתה רואה פרסומות, נגיד, בקבוצה של עבודה מהבית, זה הדברים האלו. חרטה, סבבה? למה חרטה? כי הכסף שתעשה פה כסף, עדיף לך ללכת לעבוד בשכר מינימום. הם משלמים כסף, כן? אבל זה לא הדרך לעבוד כאילו בתור יזם. זה טוב לילד בן 14-15 שרוצה להרוויח כמה גרושים. קיצר, כל הדברים שלי אני שם באברנוט, אני יכול לשתף את זה איתך לצורך העניין. סבבה, זה גם מתקשר לאימייל, וזה ממש מגניב, כאילו אנחנו יכולים גם לעשות טופס משותף, וזה ממש נוח, כי זה תמיד נמצא על השולחן עבודה. מי שרוצה, סיסמאות כאילו הכי חשובות, דברים כאלה אני שם פה. מי שרוצה מוזמן גם להוריד את זה. ו... שוב, זה נראה מובן מאליו, אבל דרובוקס זה הכלי שאני משתמש בו לדברים גדולים לשמוע אותו. דרובוקס או שלא? ברור. לך זה ברור, גם התחום, ולא ברור לאנשים. כל מה שחשוב לכם לשמוע אותו אונליין, כאילו לא מחשב, שאם המחשב שלך מיירס, לצורך כלל תמונות, דברים כאלו, יכולים לשמוע את זה בדרובוקס. אתם נשארים בהתחלה, יש לכם 2 ג'יגה בייט חינם, אתם עושים כמה פעולות, אתם מגיעים ל-10 ג'יגה בייט, בדרך כלל נספיק להכל. לי יש פה איזה 2 טראבייט, כי יש לי פה את כל הקודים, ויש לי מלא דברים. פה אני משתף את כל הסרטונים. בגוגל דרייב, יש לי פה את כל המסמכים בגוגל דרייב. משום מה אני לא אשתמש בגוגל דרייב לקבצים גדולים. דרובוקס הרבה יותר נוח לי. אוקיי? ממש נוח לשתף דברים. נגיד, עכשיו אני רוצה לשתף איתך את הוידאו הזה. אני משתף, מקבל לינק, קריאת לינק, וכל הקובץ משתף איתך. שוב, לך זה מובן, כי אתה עוד פעם מכיר. מי שלא מכיר, שווה להוריד. אם אתם לא מבינים איך משתמשים עם משהו, ואני לא מסביר פה לעומק, אי אפשר להסביר לעומק על כל דבר. תיכנסו ליוטיוב, תרשמו How to use Dropbox, מבטיח לכם אחרי 5 דקות, אתם מומחים בתחום. אין פה דברים מסובכים. זה דרך כלל לכל דבר שאני מראה. אם אתם לא מבינים, לא צריך לשאול, מישהו יודע איך משתמשים בDropbox? גוגל יודע, סבבה? למה לא דרובוקס ולא גוגל דרייב? לא, אני משתמש בגוגל דרייב, לא לקבצים גדולים. בוא נראה מה עוד. אני גם משתמש באברנוט, ממליצה גם, מעולה לאנשים לרשום פתקים וגם שולח תזכורות, נכון, ולחבר אותו לאפליקציה לפלאפון, נכון? נכון, עם בר. אחלה, הלאה. חשבונות, כל אחד, אוקיי. כל אחד יש לו סוג של גלגל, זה מה שהמצאתי עכשיו, זה גם בסילבוס, גלגל יכולות. מה זה גלגל יכולות? אתה לצורך העניין, מה התחום, נגיד אם עכשיו אני אגיד לך תחום של טכני, שיווקי, מנהיגותי וחברתי, מה אתה הכי טוב? כנראה טכני. כנראה טכני. אני לא מכיר אותך מספיק, אבל כנראה טכני מזה שאתה עובד איפה שאתה עובד. כן. מאוד חשוב בתור יזם לשפר את כל היכולות, למרות שיש לך יכולת מועדפת, לצורך אני טוב בשיווק, אבל תמיד שיפרתי גם את העניין של המנהיגות לצורך, אני יודע לנהל צוותים, אני יודע להוביל דברים, וזה מאוד מאוד חשוב ליזם, מצד שני גם חשוב ליזם לדעת, זה לא חברתי, זה יותר יצירתי, לדעת לעשות דברים מכל מיני כיוונים, גם טכניים טיפה, לצורך העניין,
אם לא הייתי יודע לעשות טכנים בכלל, לא הייתי יכול לבנות את האתר שלי בוורדפרס, ואז צריך לקחת מישהו לעבודה. ואם אני צריך לקחת מישהו לעבודה, אני צריך לשפר את המנהיגותי שלי, כי אנשים בדרך כלל נתקעים, איפה מתקעים? אנשים יודעים מה הם יודעים, רוצים לעשות, ואז הם מגיעים לאיזו נקודה שהם פשוט לא יודעים איך עושים את זה. והם לא יודעים גם איך לקחת מישהו לעבודה, כי הם צריכים לנהל מישהו, והם לא יודעים איך לעשות המסע ומתן. סבבה? זה ממש לא פשוט, כאילו ממש לא פשוט לקחת פרילנסר, להגיד לו מה לעשות ולעקוב אחרי העבודה שלו, שבחיים לא היית בוס בשום מקום. אוקיי? תחשוב על זה. ברור, פעם ראשונה, קשה לעשות את הדברים האלה. קשה, קשה מאוד. אני ממש ממליץ לכולם ומי שעושה דברים, כל הזמן לשפר את כל היכולות שלו. את כל היכולות שיש לו, לשפר למה מסוימת, חבל שלא עברת לנו את הקורס ביזמות באוניברסיטה. באמת חבל, אולי נתחיל. ללמוד כל מיני דברים חדשים. אני נגיד למדתי בזכות, אני חושב שהתוכנית הזאת של החשדניסטים, למרות שלא הרווחתי מהשקל, הרווחתי מן הכי הרבה שהרווחתי בכל הדברים. למדתי כל כך הרבה דברים לעשות. וזה בסוף הכלים שלכם, שאתם מגיעים לעשות משהו, ככה אתם מתקדמים. וגם חייב לתת הוראות ברורות ופשוטות. דרך אגב, לגבי הוראות שאתה נותן, אני אמליץ לך מאוד שאתה נותן הוראות, להוסיף לכתוב, להוסיף וידאו. סבבה? בוידאו אתה מסביר את הכתוב, ואז אין מצב שבן אדם שרואה את זה, אלא אם ממש דבר, הוא לא מבין מה הוא צריך לעשות. לפי שאתה רק כותב, זה לא תמיד הכי ברור. סבבה? כשאתה נגיד, אנחנו נתחיל לסגר אפליקציות, ותגיד, תצא להזיע מה אתה רוצה, תמיד תוסיף לינק של דרופבוקס מוידאו שאתה עשית. אוקיי? אוקיי. ככה. עכשיו, תמיד יהיה לכם יכולת מסוימת שאתם תהיו הכי טובים בה. אתה לצורך העניין, תצטרך להשחיז את היכולת הטכנית שלך כנראה, וגם להשחיז את היכולת שלך המנהיגותית, כדי שתוכל בסופו של דבר לנהל צוות שיכול לבנות לך את הרעיונות של המחר. סבבה? בטוח יש לך רעיונות מטורפים. אתה לא תוכל לעשות הכל לבד, סביל להניח, אלא אם אתה רוצה לעבוד בזה כל החיים, וכל פעם שתגיע למשהו, זה כבר מזמן ייעלם. אז, וגם אם אתה לא יודע שיווקי, אתה חייב משהו קצת דעת שיווקי. אם אתה לא תהיה טוב בשיווק באינטרנט, ולא משנה מה תעשה אותו יזם, אתה תהיה חייב למצוא מישהו כמוני שטוב בשיווק. אם לא תעשה את זה, אתה עבוד. אף אחד לא ידע על מה שעשית. זה קורה להמון אנשים, המון מתכנתים. הם פשוט עושים דברים מדהימים, והם נתקעים בשיווק, ואין להם את העניין היזמי ומנהיגותי ליצור צוות, אין להם את היכולת לשווק, ואז אני קונה מהם את המוצרים. אוקיי? זה קורה המון המון, חשוב כל הזמן לשפר ולקרוא על כל מיני תחומים, ולגוון גם בקריאה לתחומים. סבבה? שאל אותי מישהו, נהיה לי בשם ליאון, נכון? כן. לא יודע אם הוא רואה, ליאון, אתה רואה את הסרט? אם אתה לא רואה, אני עונה לך שאלה שאתה לא רואה. הוא שאל אותי איך לחלק את הזמן בין ללמוד לליישם. בהתחלה אני חושב שאתה צריך לחלק את זה 50-50. אני היום יכול להגיד שאני אולי מיישם, עובד 10% מהזמן שלי, שבדרך כלל זה לקוחות גדולים, או שאני עושה דברים שלי, ולא הזמן אני לומד. אוקיי? כי יש לי כבר דברים שרצים, כל שאתה לומד ואתה מיישם דברים שאתה לומד, זה סבבה לגמרי. אנשים שהם עובדים כל הזמן, תחשוב על עובדים, נגיד מישהו שהוא כותב תוכן, וכל מה שהוא עושה רק כותב תוכן, כותב תוכן, כותב תוכן, כותב תוכן, והוא לא משפר את היכולות שלו בקידום תוכן, או דברים כאלו, הוא תמיד יישאר כותב תוכן. נתקע שזה במקום. לא... מה? נתקע במקום. כן, שזה לא רע. יש אנשים שאוהבים להתקע במקום. זה התרביב שלהם להתקע במקום, ואז גם מתלונים שנתקעים במקום. אם אתה לא תמשיך ללמוד כל הזמן בתור יזם, בכלל בתור בן אדם, שזה הבעיה של רוב האנשים שהם אומרים, למדתי כבר בצל, למדתי בתור, די מספיק. זה הטעות הכי גדולה שיש, אז דיברתי על זה, כבר לא אכפור על זה. אז אני אמליץ להתחיל 50-50. אינבר, אנחנו ממש דומים, ממש נפשות תאמות. אני אף פעם לא הכרנו, אבל ממש מעניין, חשבתי שרק אני משוגעת. כן, מי שמצליח בתחום הזה, ואין לי מושג מה את עושה, את יכולה לשאול מה את עושה, ככה זה עובד. אתה מגיע למצב שאתה מרוויח מספיק כסף, כדי שאתה יכול להמשיך ללמוד, ולהרוויח מזה עוד יותר. סבבה? ממש. טוב, זה לגבי למידה, מה שאני אמליץ. אתה לדעתי צריך 50-50 כרגע. סבבה? 50 ללמוד, 50 ליישם. אתה ממש בהתחלה.
טוב, עכשיו נגיע לקטע של הקש טיוב. חשבתי ללמד בשיעור הבא בחינם את התחום הזה, ואז אמרתי, בחינם זה אנשים לא מתים על בחינם, כאילו אני עכשיו מלמד פה דברים בחינם שהם שווים, עכשיו אני הולך ללמד על אפליקציה, שזה משהו שאני עשיתי ממנו, אני יכול להגיד, קרוב למיליון שקל, אם יותר אפילו, רק מהתחום הזה. כן, שלמתי מס, אני בא להגיד את זה. עשיתי מיליון שקל, בוא נגיד, מכלום. אוקיי? מכלום לגמרי. ואני הולך ללמד את התחום הזה, בחינם. עכשיו, את קשטיוב אני הולך ללמד בחינם. קשטיוב, עכשיו כולם רוצים ללמוד את זה, כי זה כאילו שווה וזה. מה שקשטיוב אני אראה לכם, מה שקשטיוב, עשיתי ניסיון עם אשתי, זה לעלות וידאו ולמכור את הזכויות שלו. אתם רואים את המסך, נכון? בוא נלך נגיד ליוטיוב. מי שלא מכיר קשטיוב, אני עכשיו מסביר כאילו. דרך אגב, אין דבר כזה קשטיוב, זה המצאה של היזם, הוא בנה ברנד, כן? כן, כן, ברור, אבל כולם קוראים לזה קשטיוב כבר. ברור, גאון, הבחור גאון, באמת, כאילו מחר, ודרך אגב, הוא גם לא עבד על אף אחד, זה באמת יכול לעבוד, שיהיה טוב בזה. כאילו שלא יהיה, כאילו שאני מוציא את זה. מי שרוצה, יכול גם לקחת את הגול שלו מבחינתי, אני בטוח שהוא עושה את זה טוב, כי הוא נשמע שהוא מבין עניין. אוקיי, זה אשתי, חני בוני. עכשיו עשיתי בשבילה וידאו, כזה. אני אראה אותו שנייה, ואז אני אראה תוצאות. אני הוספתי לוידאו סוג של רעיון, כאילו זה שעשתה עם אמא של ילד, שהילד הזה, היא עושה שיעורים פרטיים, והוא מצליח. אם אתם רואים פה, שמתי את השיעורים פרטיים, שמתי כאילו אימוג'י שתמיד טוב, שמתי את טלפון של חני, מורה פרטי בנערי, למה שהיא אומרת שלא מורה פרטי, אימון מנטלי, אימון אישי. אוקיי? אני שוב יזדיב הקורס איך עושים את זה. עכשיו בכותרת, רשמתי פה על כל הדברים, כל המילות מפתח, כל הדברים, הוספתי פה, זה אפילו כתבתי לוידאו, כתוב חלק מהחתוך, שאלתי זה החשדניסים, שמתי פה את כל המילות מפתח. מה קרה? וידאו חדש, הסתכלו על התוצאות. שנייה. תקלו את הצעות באיזה מקום אני ביוטיוב. מקום ראשון שיעורים פרטיים בנעריה, מקום ראשון שיעורים פרטיים מתמטיקה בנעריה, מורה פרטי למתמטיקה 5 יחידות, טיפול בעיות קשב וריכוז, מטורף, לא? תחשוב כמה אנשים אלו וידאוים. חבל הזמן. מה זה קשטיוב? זאת אשתי לצורך העניין, אבל אם עכשיו הייתי עושה אינסטלטור בנעריה, אז הייתי יכול... דרך אגב, הוידאו הזה נמצא, אני כמעט ולא קידמתי את זה עדיין, אני אפילו לא עשיתי יותר מדברים, שתעשי נכון את התיאור פה, בגוגל אני נמצא לדעתי בעמוד השני כבר, שאם עוד כמה פעולות נכונות, זה חדש לגמרי, כן? אם קראתי לקנות תנועה וכמה דברים, בואו אני אעשה שנייה, מורה פרטי בנעריה, גם ניסיתי להתפזר הרבה מנות מפתח, כי לא אכפת, אני לא הולך למכור את הוידאו. בנעריה. זה ימצא לי את זה במקום הנכון, אני לא בעמוד הראשון עדיין, בוא נראה אם אני בעמוד השני, למה זה לא מופיע לי? הייתי בעמוד השני, משום מה זה נעלם, בוא נראה לעמוד השלישי, אופתיח לכם זה היה בעמוד השני, משום מה הוידאו נעלם לגמרי, אולי בגלל שאני נכנס ו... היה בעמוד השני, אוקיי? טוב, זה נעלם פשוט, זה לא שזה ירד עד כדי כך. בכל מקרה, וידאו כזה אפשר לקדם אותו לעמוד הראשון, ואז מה שאתה עושה, אתה פונה, אתה הולך לחפש, עושה מורים פרטים בנעריה, מתחיל לשלוח להם אימייל, היי, שמי החתוך, ויש לי וידאו במקום ראשון, בדף הראשון של גוגל, לא מקום ראשון, כי מקום ראשון מאוד קשה להגיע, הוא מכניס, כאילו אנשים מתקשרים, והכל, יש לי פה אופציה להביא לכם אותו ב-100 שקל לחודש, ב-100 דולר לחודש, תלוי כמה קשה גם. שפשוט אנשים יתקשרו אליכם, שמים פה טלפון וירטואלי, ואם הולכים את הדיל, אתה יכול להפנות את הטלפון אליהם, אתה יכול להזכיר את זה, ואתה יכול גם למכור את זה, את הוידאו אתה יכול למכור לו ב-2,000 דולר, אוקיי? אבל תגיד לו שאם לא, אתה אחרי לקידום שלו, אז עדיף לו להזכיר. עכשיו, הוידאו הזה אין בו כלום, יש בו את הרעיון, ואז אחרי הרעיון, יש פה סתם כזה תמונות,
אז הווידאו הזה לא חייב להיות הרעיון, הווידאו הזה יכול להיות רק תמונות, אני אראה איך עושים את זה, נורא פשוט, פשוט עושים תמונות, של כל מיני תמונות ומוזיקת רקע, סבבה? ואיזה קורס ניהול זמן, מי שמוזמן לפסח, יש קורס ניהול זמן בנהריה, עושה פרסומת. וזהו, עכשיו מה שהוא מסביר גם, ושוב אני לא יודע כי לא ראיתי, אבל אני רואה את התוצאות כאילו שתמידים, זה פשוט לעשות עם תמונות, לשים את הדברים ולקדם ולהתקשר לאנשים. עכשיו זה נשמע נורא פשוט, נכון? כן. אז זה לא כזה פשוט, יש דברים שצריך לדעת, יש דברים שצריך לדעת על קידום, יש דברים שצריך לדעת איך בכלל מוכרים לאנשים. רוב האנשים לא יודעים למכור. אז אם אתה נגיד עושה, בוא נעשה אינסטלטור, פתוח יהיה פה דברים בשרון, יצאת הצדיק, בוא נראה אם יש טלפון, הנה, אינסטלטור, עמוס גרבי, הוא כבר שם טלפון שלו ככה, רואה, הרבה עושים את זה. יכול להיות שזה אפילו מוזכר, כי זה ידי מוזכר דרך אגב, כי זה מישהו בכלל בלי איזה, הוא הזכיר את זה לבחור הזה. יכול להיות, אני לא יודע, אבל בוא נגיד, יצאת הצדיק, לא יצאת הצדיק, אינסטלטור יצאת הצדיק בנעריה, אוקיי? שוב, זה מחקר מילים. יש הרבה שאלות. אני אסתכל על השאלות, תודה. אינסטלטור בנעריה בכלל, או קידמו, הנה זה נישה שאפשר לקדם, אינסטלטור בנעריה. הנה, קמבלל, אינסטלטור בנעריה, מחירים זולים, אינסטלטור בנעריה, מחירים זולים, אינסטלטור בנעריה, אתה קולט כאילו כמה? כן. אז אם אתה, יש לך יותר ידע בקידום אתרים, אתה יכול להגיע פה גם להיות מקום ראשון, ואז אתה יכול לבוא גם לאלו, להגיד להם, תקשיבו, אתם רוצים את מקום ראשון, רוצים טלפונים, בואו תקנו. עכשיו, אני אף פעם לא עשיתי את זה, אני לא עשיתי בכלל את הדבר הזה, רעיון ענק, לא חשבתי על זה אף פעם. אתה יכול לעשות, קודם כל, שהערוץ שלך חזק, אתה גם עולה בדירוגים. אם יש לך עוקב אחד, אז זה נורא קשה לעלות אותו. אם אתה בונה גם הרבה עוקבים, ויש שיטות לבנות עוקבים, אתה גם, כל מה שאתה עושה הרבה יותר חזק. ויש עוד שיטות שאני הולך לדבר עליהן בווידאו. עכשיו, בוא נחזור לשאלות. קודם כל, איך אתם מקבלים את הקורס הזה בחינם? כל מי שעושה שיתוף וכותב שיתפתי את השידור כרגע, אני אחזור עליו פרטי, ייקח ממנו אימייל, וברגע שהקורס מוכן, יש לך לו את זה בחינם. אני הולך להפוך את הקורס הזה אחרי זה בתשלום, אני הולך להיות אותו לפלטפורמה של שיווק שותפים, התשלום שלו יהיה $1,000. כל מי שפה ראה את הקורס ואומר, וואלה, תקשיב, אני עושה מזה באמת כסף, ואתם תעשו מזה כסף אם אתם תבינו איך עושים את זה, תמכרו את זה מי שאתם רוצים, תרוויחו כל קורס $230, ואז אנחנו הגענו לשיווק שותפים. עוד שבועיים שלוש, שכבר התחיל לשווק את הקורס, אני אלמד איך לעשות שיווק שותפים, אולי ברנרד גם יעזור לי, ואז תהפכו את משווקי שותפים לקורס שקיבלתי בחינם. סבבה? שווה ביותר. מתנה $1,000 מי שרואה את זה. עכשיו אני אלך אחורה. מה זה אישה? חני, אלוהים ישמור, היא מוכרת עצמה בצ'אט. למה דרופבוקס טוב? אני עונה. אני עונה פה על השאלות, על מה מדברים היום, אני קצת מבולבלת, אני לומדת 90% הזמן, אתה עושה יותר מדי, אני צריכה להחליט, רוצה לעשות, מספיק, לא עקפת, איפה המיליון האלו, SEO, אני לא מורה פרטית, אתה יכול לחזור להסבר עם הטלפון הווירטואלי והמייל, זה לא צריך להיות ברור, יהיה לכם קורס חינם, דנה, שתפי, אני אגיע אחרי זה שיתופים, אני אקח ממך את המייל, אני אשלח את הקורס חינם ברגע שיהיה מוכן, או ששבוע הבא אני גם לא משנה, אשלח באימייל לכולם ברגע שיהיה מוכן. אני לא מסביר את זה עכשיו, זה הקטע. חשבתי לעשות את זה בחינם, אבל חינם פחות מעריכים. אז אני מעדיף לעשות את זה בתשלום, ככה יהיה יותר קונים. נשמע הזוי, נכון? הכי פשוט, שאנשים ישתפו את זה, וירשמו בתגובות את המייל, וששיתפתי. רק שתפו ותכתבו שיתפתי, אני כבר אגיע לזה. אסי אומר בשום אופן, ולא, אופן לא למכור, רק להזכיר, כדי שיהיה לך כסף פסיבי כל חודש. א', אסי יכול להגיד מה שהוא רוצה, כל אחד יבחר לעשות מה שהוא רוצה, מה זה כסף פסיבי כל חודש? משהו גם לא אומר שמתחרים בכם, ואם אתה, אם הוידאו יורד למטה, אז הוא לא שווה כלום. סבבה? אין לי מושג, לא ראית את הקורס. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אפשר למכור, אפשר להזכיר מה שאתם רוצים, אנחנו נעשה לזה ניסוי. מה הדרך אגב לזכויות מוזיקת רקע? אין עם זה בעיה, אני גם אשתף איתכם. זה נגיד אתר, אני אשתף את זה עכשיו, סתם שיהיה לכם. איפה זה? מוזיקה.
הנה, זה מוזיקה עם הקדשה. יש פה את כל המוזיקות רקע שאתם רוצים, אני אשים לכם לינק, מוזיקות רקע עם הקדשה, הכל חינמי. סבבה, יש מוזיקות מגניבות לגמרי. שמתי פה לינק. יהיה לכם הכל מסודר, מי שעכשיו צופה את השידור יראה את זה. אוקיי, אני מחכה כדי את זה 48 שעות כדי שכולם ישתפו, כי אנשים יראו את זה גם בחוזר, ואז אני פשוט אחזור לכולם ויקח לכם אימיילים ברגע שמוכן לשלוח לכם את זה חינם. כמה מסכים עם סרטון כל חודש, אתה צריך לעשות טסטינג ואופטימיזציה, כל הזמן צריך להשאיר סרטון לקוחות הראשונים, איך הוא להבטיח להם טסטינג ואופטימיזציה. אני לא יודע איך, אני לא עושה את זה. אני קצת אלמד את הנושא יותר לעומק ויראה מה אחרים עושים. זה לא... ברגע שאתה מבין בקידום אתה עושה reverse engineering להכל ואתה קולט איך עושים כל דבר. סבא? ושוב, ברגע שיש לך ידע אתה כבר מהר מאוד לומד דברים חדשים. על זה דיברתי גם על ידע בכל מיני תחומים. שותף, כבר שיתפתי, אחלה סבבה, שותף, חני, את לא צריכה להיות שותף. שותף, אדרי שותף, שיתפתי רבה, לא עולה כסף לפרגן. למה אני מבקש לשתף? כי הכל שטוב שלכם, זה לא מכניס לי כסף פה, זה מכניס לי תנועה, ותנועה בסוף זה הופך בצורה כלשהי בעתיד לכסף. וגם לא ממכם, כאילו, זה יכול להיות מי, לא יודע, יזמין אותי להרצות באיזה מקום ב-20,000 שקל. אז זה דרך אגב, תמיד תדעו, תמיד תנסו כל מה שאתם עושים, תמיד ליצור תנועה. ודרך אגב, מי שיראה את זה יודע לכם בכל מקרה. בבקשה, שותף באנגלית לא הולך, רק בסם. זה כתב שותף. נלמד איך להלוך, הכל אני אלמד, כאילו, כן, תקשיבי, רוצה לראות איך עושים את זה בקלות, אני אראה לכם עכשיו איך להלוך, זה דבר הכי קל שיש, אבל אתם, זה לא העיקר. זה Windows Media Maker, התוכנה הכי מפגש שיש, מוכר לך? כמובן. את מושכת לפה את הדברים, לצורך העניין אני עכשיו רוצה לעשות פה ל... וידאו לחשדניסטים, לא יודע, בוא נלך נגיד, לא לוגו, זה תמונה ראשונה, דרך אגב, למה, אתה יודע מה יש לי את זה? אני חייב לעשות צילום של הדברים האלו, לעסק שלי, אתה רואה, זה נראה מאוד חוטי כזה וסמכותי, נכון. אז אני חייב לעשות את זה, אמרתי לאשתי שאנחנו צריכים ללכת לצלם, עכשיו, את לוקחת את זה, את יכולה גם לקחת את זה. יש לך וידאו. עכשיו, בכל וידאו את יכולה לשים כתוביות. יכולה גם לעשות כותרת, אבל אפשר גם כתוביות לצורך העניין. כיתוב. מעלה את הכיתוב למעלה, למטה, מה שרוצה. הבנת העיקרון. לעשות את הוידאו זה לא בעיה. לוקחת תמונות מהמקום הזה של התמונות החינמי, מוזיקה מהחינמי, ויש לך וידאו, אבל זה לא הקטע, זה התמונות החינמי, כבר שיתפתי את זה, פיקס ביי, פשוט רושמים פה לצורך העניין, לא יודע, פלמבר, הבא, ויש לך מספיק, אתה רואה? מלא, זה לא משנה גם את עושים, יש לך מלא תמונות לעשות לאינסטלטור וידאו, סבבי? אבל באמת זה לא עיקר, הקטע הטכני בכל דבר תמיד יהיה הכי פשוט, תדעו את זה. הקטע הוא לא טכני, הקטע הוא באמת למכור את זה בסוף. אין לי מושג מה מלמד, אינבר, אני לא יודע מה מלמד, אני חושב שהוא מלמד טוב, כאילו מה שראיתי הוא מבין עניין, לא דיברנו בחיים, אולי איזה וידאו זה יגיע אליו. ואני אגדך אגב, אם הייתי רואה את הקורס שלו, לא הייתי מלמד את זה, כי זה היה סוג של, כאילו זה מגיל, אם לראות את זה, אני פשוט מלמד את זה מהידע שלי, ולקחתי ממנו את הרעיון, העתקתי ממנו את הרעיון. תעשה לי וידאו של אומס, שיתפתי, אם אתה כבר עושה, מהמם, תודה. הוידאו הזה הוסיף לי... היי, הוידאו הזה שעשיתי לחני לאשתי, היא היום עמוסה בטלפונים, אני אומר, תקשיב, את חייבת לעזור את הטלפון, אנחנו עכשיו עם הילד. הוידאו הזה מכניס ללקוחות, שלא תביא לנו נכון. עכשיו אתה יכול לעשות את זה לכל דבר, נכון? גם לעסק שלך אתה יכול לעשות דבר כזה. ברור. תקשיב, אני לא יודע מה עם אפליקציה, תן לי כוח. אנחנו עשינו את זה ארוך. כן. אני לא מאמין שזה, אתה יודע מה? בגלל ששבוע, נהיה שבוע בחול, אנחנו נעשה את זה כנראה שידור ביום שבת, ונעשה אותו על אפליקציות. סבבה? זורם, לאיזה יום שנוח לך?
בשבת, נוח לכם ביום שבת, ואז השבוע בא ביום רביעי, ואז אני אהיה שבועיים בחופש, ויהיה לכולם מה לעשות. אוקיי? כי בחול אני כבר לא אעשה וידאו, אז אני לא יודע אפילו איפה אני אהיה, ואני לא אבזבז על זה זמן. בחול יש גבול. טוב, אנחנו נסיים להיום, כי פשוט לי אין כוח, וזה כבר יותר מדי, וגם להשאיר קשב להרבה זמן. אתה יכול להסביר בכמה מילים על הקורס למי שיצטרף עכשיו. קורס חינם, שתף את הוידאו, תקבל קורס חינם בסגנון של, אני אתן תזכור, דרך אגב, יקיר, אני עושה, אני יכול לעשות את הקורס של קשטיוב, לכל מי שמשתף, אני אראה את השיתוף, אני אצא אותו קשר בפרטי, קח מנו אימייל, ברגע שיהיה מוכן תוך שבוע, שבוע וחצי, אני אשלח לו בחינם, ואז אני גם אעלה את זה בתשלום לשיווק שותפים, $1,000, ואתם תהיו משווקי שותפים שלי, ואז אני גם אלמד אתכם שיווק שותפים על הדרך. יש שידור חוזר למי שהפסיד, כן, אני גם אתן לאנשים לראות את זה בשידור חוזר, בלי קשר. מי שרוצה, מי שלא מכיר, דרך אגב, זה גם מגניב, סתם שתדע, כל הדיבור באימייל הולך להיפסק לדעתי בתקופה הקרובה, כי כבר הספאם הרי, זה סוגר הכל. לאט לאט תיכנס העניין של דיבור בפייסבוק, באינבוקס. וזה תוכנה שנקראת מנג'ט, שמי שעכשיו יצטרף לזה, ברגע שאני עושה שידור, אני שולח תזכורת. וזה בעצם שולח לכל האנשים. שולח לכל האנשים, מי שרוצה שיצטרף, ואז הוא יקרה ממני לזכור, אני לא שולח שום ספאם, כי רק שיש שידור אני שולח, וזהו. אז ביום שבת, כנראה אנחנו נעשה את זה בערב, אלא אם משהו ישתנה, אני אתקן, אני כבר אני אתקן את זה. בוא תשאל אותי קצת דברים על היום. מה יש לך לשאול? זהו, האמת אין לי כל כך הרבה שאלות. היה כללי, לא תכנתי גם אפליקציות, אז אין הרבה יותר מדי. כן, דיברנו בהתחלה לעשות גם אפליקציות עם קשטיוב. אין לזה זמן, כל דבר לוקח זמן. אני חושב, עכשיו בראשונים אני עושה המון דברים שהם חשובים בתור בסיס, אני חושב שזה ממש חשוב, כמו שאמרתי לך, זה לא הידע. הנה, מי ששאלה אותי איך עושים סרטון. איך עושים סרטון, לא צריכה לשאול אותי, אני כותבת ביוטיוב, how to make video with images. סבבה? ואז זה תנקל את אותה תשובה. הידע הוא לא הבעיה של אנשים. הבעיה זה גם ההכוונה, וגם הרצון שלהם באמת לעשות את זה. אין בעיה של ידע. את בכלל צריכה לעשות קורסים לצורך העניין. אם מאוד רוצים, אפשר למצוא את כל הידע. סבבה? בואו תשאלו אותי אם בא לכם משהו לשאול לפני שאני מסיים, ואנחנו נעשה שידור ביום זה, יהיה רק על אפליקציות, ואיך עושים אפליקציות, אני גם הולך לחלק לכם קוד אחד חינמי לשתי אנשים, קוד שאני קניתי בכסף, גם בשביל שיתופים, דרך אגב, אבל זה שבוע הבא, ואני מעריך שתוך שבועיים לכל מי שירצה, בסכום של בין $100 ל-$200, יהיה לו אפליקציה באוויר, שהמטרה של האפליקציה תכניס לו בין $5 ל-$10 ביום, ואם תהיו ממש טובים, גם יכול להכניס לכם גם $100 ביום, $3,000 בחודש. נשמע זוי, נכון? נשמע לא אמין, כאילו. נשמע לא אמין. אבל אתה יודע שזה מה שאני עושה, אז אתה יכול להאמין. זהו, זה אמין לי רק בגלל שאני קצת מכיר אותך, אבל באמת, הייתי שומע על זה לפני כמה חודשים, הייתי אומר, זה שטויות, כאילו, איך אני יכול ככה משנייה לבוא לעשות אפליקציה שתעשה לי כמה אלפי דולרים בחודש. אז אפליקציות עושות מלא כסף, אני לא יודע עדיין אם אני הולך להראות הרווחים שלי או לא, כי זה קצת יותר אישי, אבל אני באמת יכול, לא נראה שאני אראה את זה, כי פעם הייתי מראה וזה לא עשה לי טוב, יש כזה נקרא עין רעה, אבל אני מבטיח לכם, לא מלמד את זה סתם, אפשר באמת להרוויח מזה מלא מלא מלא, וזה הכי פסיבי שיש, אתה יודע, היינו בטיול, בוויטנאם, תאילנד, אתה יודע, לא יותר מדי זה, והכל היה רץ ברקע. התחום הזה הוא הכי קשה להיכנס אליו, גם כי ההשקעה ביותר גבוהה, גם כי הידע, צריך טיפה ידע טכני מושגים, אנחנו נלמד עליהם, עשיתי פה כל מיני מושגים, ולא, אתה לא. לא לשתף. כל תחום שהוא קשה להיכנס אליו, הוא תמיד הכי רווחי יהיה. לצורך הדרופשיפינג, זה תחום שנורא קל להיכנס אליו. כל הגילד יכול להתחיל למכור באיביי, ולקנות משם ולמכור, והרווחים שלנו נמוכים, כבר מי שטוב בזה יעשה כסף לאורך זמן, אבל תחומים שנגיד אמזון, מי שכבר באמזון יצליח להביא מלאי, לייצר מוצר, לקחת מלאי, להעביר אותו מסין לארצות הברית, ואז למכור,
אם כבר צריך לעבור את המכשולים האלו, למרות שהיום זה נהיה יותר קשה, פעם זה היה, אנשים עשו מזה מאות אלפי דולרים בחודש גם, ממש בקלות, מי שצריך להבין איך עושים את זה, אז כל תחום באמת שקשה להיכנס אליו, יהיה לכם הרבה יותר רווחים, הרבה יותר פוטנציאל רווח, הרוב מתיישים בדרך, סביר להניח שמכל מי ששב ועושה פה, כולם יצליח לעשות אפליקציה אחת, סביר להניח, עם ההדרכה שלי, אני גם ממליץ לצוות מסוים שלי, אבל אתם תהיו פתוחים לכל צוות לעשות, על שלי אני דרך כלל הולך גם להרוויח לכם טיפה, אבל אני אתן לכם אופציה לקחת עם כל צוות שתרצו, אתן לכם את הכלים בלמצוא צוות, אחרי, רוב האנשים יתיישו אחרי אחת, הם יגידו, זה לא מכניס באמת, זה לא עובד, אוקיי? יש פה כאלו שהם יהיו, יכול להיות שהתפרנסו מזה לא רע בכלל בחודשים הקרובים, והם יהפכו את זה לעסק. אני אעבור לשאלות שוב וסיימנו. דנה, שאני משתף מסך, אני אראה לך. כן, אתה לא משתף עכשיו? ככה זה הדרך הכי טובה שאני יכול להראות, אין לי אופציה אחרת בתוכנה הזאת, אני יודע שזה בעייתי, בפלאפון לא רואים בכלל, במחשב אמורים לראות את זה טוב. איך אתה רואה את המסך? אתה רואה את זה סבבה יחסי שיתוף מסך? יחסי, מזל שיש לי מסך גדול. נכון. אבל אני רואה גם אותך, גם אותי, וגם... נכון, אבל אין לי אופציה אחרת, מי שרואה את המסך שלי, זה האופציות שיש לי. סבבה? כן, ברור. או, לא, הנה, זה האופציה הכי טובה, כאילו, זה אין משהו אחר. טוב, סיימנו, תודה רבה לכולם, ואנחנו נתראה יום שבת. באמת, יש לי עוד שאלה אליך, שאל, שאל, שאל. אם יש ככה דקה, סתם לפי מה שהבנתי, ככה ניסיתי לסכם את כל התחומים, שאפשר באמת להרוויח בהם כסף, כאילו, דרך האינטרנט, לפחות מה שאני רואה עכשיו, אז יש את כל נושא האפליקציה, של לפתח אפליקציות, ואני עוד לא יודע בעצמי, אבל מהפרסומות, אני כבר יענה לך על זה, אין סוף. מספיק שאתה מוצא מישהו טוב בפייבר שעושה לך וידאוים, ואתה מוכר את זה באפוורק, אתה יכול להפוך את זה לעסק. אין סוף, זה הכל עניין של זה. אני אגיד לך, אי-ביי, אמזון, שותפים, בכל נישה כזאת, אתה יכול להיות קינג ולהפוך את זה לעסק, ואין לזה שם. אתה יכול לקרוא לזה החתוך טיוב, או כל דבר אחר. אני בכוונה לא מביא לך לעשות שום דבר עד יום שבת, רק אתה תמשיך כאילו זה. בוא נגיד משימה לעשות עד יום שבת, זה שכל אחד יפתח לעצמו גיג, למכור בפייבר. איך פותחים גיג? שמתי לכם קורס בחינם בהודעות, אתם רוצים לראות את הקורס? משהו שאתה יכול לתת ערך, תראה מה אתה יכול לתת ערך, ולעשות מחירה אחת עד יום שבת. אוקיי? אוקיי. משהו אחד. תראה מה יש פה, יש פה אין סוף דברים, אתה כאילו יכול, אפילו לתרגם, מישהו יודע שפות, לתרגם מסטנגמן, מעברית לספרדית, או כל דבר אחר, לשים את זה באיזה פורום של, לא יודע, תהיו מקוריים, תראו את הקורס שלי, אתם תבינו איך אני אעשה את זה, הקורס שלי בערך 4-5 שעות, באמת הצלחתי תוך חודש לעשות 1,500 דולר פה, מ-0, כאילו. פשוט כי הייתי, פרסמתי תחום אחד מסוים שאני טוב בו, לכל אחד יש תחום שהוא טוב בו. אין מישהו שלא טוב משהו מסוים פה. סבבה, זה שיעורי בית. אז השאלה שלי לא רלוונטית, אין סוף. הבנתי אותך. זהו, יאללה, תודה רבה, אנחנו נתראה ביום שבת, אני אעדכן, ואז זה גם יהיה ביום רביעי, ואז שבועיים יהיה חופש. יאללה, תודה רבה לך. ביי. בכיף. תשאיר את השנייה פה רק שאני אסגור. שנייה.